נעשה ונצליח, בעזרת השם, ותפתחו איתן לנו כוח, שמחה, הצלחה, ברכה, עשיית הגשמי, זה לב הושענא רבה, זה לילה קדוש ביותר, זה אחד הלילות הקדושים בכל השנה כולה. יש לנו את חודש אלול, זה זמן של תשובה, שחוזר לתשובה. ראש השנה יום הדין, יום הכיפורים, יום המשפט. ובהושענא רבה, המלאכים שנכתב בראש השנה ביום כיפור, כל אחד מה יהיה איתו ואיך יהיה איתו, המלאכים יוצאים לעשות את המלאכה שלהם. מי שנכתב עליו טוב, המלאכים הולכים לעשות לו טוב. מי שחס ושלום נכתב לו רע, המלאכים יוצאים לעשות לו רע, לעשות דברים קשים, לעשות דברים לא טובים. רב שלמה קלוגר אומר משהו מפחיד מאוד. רב שלמה קלוגר אומר, מה העבודה של ראש השנה, של כיפור? העבודה של יום כיפור, לחזור בתשובה על כל העבירות שאדם חטא ביום. מה עושים בראש השנה? מתחילים עם תפילת מנחה, סעודה מפסקת, כל הנדרי, תפילת ערבית, מסיימים, כל אחד מה שעושה, אחרי כן תפילת שחרית, מוסף, מנחה, מעילה, ערבית, ומסיימים את היום כיפור. אז אומר רב שלמה קלוגר, כל העבודה של יום כיפור זה לעשות תיקון על כל מה שאדם חטא ביום. והעבודה של הושענא רבה זה לעשות תיקון על כל מה שאדם חטא כל השנה בלילה. כל מה שאדם חטא בלילות, התיקון של הושענא רבה זה לעשות תיקון על כל מה שאדם חטא בלילות. והושענא רבה זה לילה קדוש ביותר. זה לילה שהכוח שלו הוא כוח גדול ביותר. וכמו שכתוב, בזמן רבנו אבי הקדוש, מה היו אנשים עושים? היו אומרים ויבוא השם על פניו, ויקרא השם השם וכו', והיו עושים את זה באור הירח, ומשתחווים ויבוא השם על פניו, ומסתכלים. אם יש צל, היו אומרים, נחיה באותה שנה. ואם לא היה צל, היו אומרים, אותה שנה מסתם ימותו, כי כתוב שר צינם מעליהם, מי שעומד למות בתוך 40 יום, אין לו צל בגוף שלו, והם היו רואים מהירח האם הם יחיו או לא יחיו. ואם היו רואים שחס ושלום באותה שנה הם עתידים למות, מיד הם היו מתפללים וצועקים ומבקשים בכל הכוח אריכות ימים, אריכות שנים, לחיות, להאריך ימים, ושהקדוש ברוך הוא ימתק עליהם את הדין. יום השנה הרבה זה המלאכים יוצאים עם הפתקאות ללכת, חלומי פתקת דבר, יוצאים עם הפתקאות ללכת, וכל אדם לבצע את מה שנכתב אליו. אחד נכתב עליו שיבוצע העונש שלו, או מה שנכתב עליו בחנוכה, אחד נכתב בשבועות, אחד נכתב בט"ו בשבט, כל אחד מתי שנכתב. והלילה הזה בהושענא רבה, זה זמן שמשנים את הכל, ואפשר להפוך את הכל, את כל החטאים שאדם חטא בלילה, ואת כל מה שיצא בראש השנה ביום כיפור, יצאו המלאכים, ארצים יצאו דחופים בדבר המלך, ללכת להביא את הגזרות של העולם, יש לאדם כוח לשנות ולהפוך את הכל, ולהפוך את הכל ממציאות אחת למציאות שנייה, חס ושלום, ממידת הדין, ממידת הרחמים, מדברים קשים, מדברים טובים, זה כוח גדול שיש ביום הזה, ולא בשנה הבאה, להשיג השגות עצומות. לכן הצדיקים הגדולים היו מקפידים בלא לשנה הבאה, לדוש בגדים לבנים כמו ביום כיפור, להתנהג כמו ביום כיפור, לשמור את הלילה הזה בקדושה ובטהרה כמו ביום כיפור, לעבוד את השם כמו ביום כיפור, וזה גם האושפיזה של דוד המלך. האושפיזה של דוד המלך, שדוד המלך ומד מלך ישראל חי וקיים, דוד המלך זה המדרגה הגבוהה ביותר, זה המרכבה למלכות, דוד המלך זה הדבר הגבוה ביותר, זה הושפיזה של דוד, זה הושפיזה האחרון, זה הושפיזה עם הכוח הגדול ביותר, כוח של דוד המלך. ובכוח של דוד המלך מקרבים את הגאולה, מקרבים את הישועה, מקרבים את
ביאת משיח צדקנו בכל הכוח, בכוח של דוד המלך. היום בדרך ללוס אנג'לס היה לנו קושיה חזקה, חשבנו מחשבה חזקה בדרך. מתי מתחיל האושפיזה? יש לנו 7 אושפיזים. אברהם, יצחק, יעקב, מחלוקת אבא, משה, אהרון, יוסף, מחלוקת, אבל 7 אושפיזים יש לנו. מתי מתחיל ניסוך המים? מתי מתחיל שמחת בית השואבה? באושפיזה של יצחק. באושפיזה של יצחק מתחיל שמחת בית השואבה. למה דווקא באושפיזה של יצחק? למה זה לא מתחיל באושפיזה של אברהם? הרי אברהם אבינו היה אב המון גויים, הוא התחיל את עם ישראל, הוא התחיל את כל המונות של עם ישראל. היה יותר טוב, היה יותר מהר, יותר חשוב להתחיל את האושפיזה מההתחלה, מאברהם אבינו. למה מתחילים את האושפיזה דווקא מיצחק אבינו? היה צריך להתחיל את האושפיזה מאברהם אבינו, זה הזמן הטוב ביותר להתחיל את האושפיזה מאברהם אבינו. למה מתחילים את האושפיזה דווקא ביצחק אבינו? למה לא באברהם? וכל הדבר של סוכות הוא דבר עמוק ביותר. אתמול אמרנו בסוכה בניו יורק, דקדקנו כמה דקדוקים חזקים יותר בסוכה, וגם פה בעזרת השם בלוס אנג'לס ננסה לדקדק ולחזק כמה דברים בדברים שאמרנו. ידוע שיש לנו בתורה מצוות דאורייתא ומצוות דרבנן. מצוות דאורייתא זה מצוות שכתובים בתורה, 5 חומשי תורה, משה רבנו מביא לנו מהשמיים, ראשית, שמות, ויקרא, במדבר, דברים, זה 5 חומשי תורה. 5 חומשי תורה זה התורה שלנו. אחרי כן בא רבי הקדוש רבי יהודה הנשיא, שכתב את המשנה. אחרי שרבי הקדוש כתב את המשנה, רבשי ורבסי כתוב את הגמרא. זה תורה שבכתב, וזה תורה שבעל פה. אם נסתכל בתורה שבכתב, בחומש, התורה הקדושה כותבת לנו, קודם כל, אדם צריך לקחת 4 מינים. זה הסדר שהתורה מספרת לנו ומצווה אותנו על סוכות. קודם כל, 4 מינים צריך לקחת. לולב, אתרוג, הדס, ערבה, זה 4 מינים שקודם התורה הקדושה מצווה אותנו לקחת בפסח, בסוכות. ואחר כך התורה הקדושה מצווה אותנו עוד דבר ועוד מצווה שצריך לעשות גם סוכה, בסוכה תשבו 7 ימים, כל אזרח יושב בסוכה 7 ימים. בטור, בשולחן ערוך, ברמה, בכל הפוסקים של ההלכה, איך זה כתוב להלכה? קודם כתוב סוכה, שצריך לבנות סוכה, שצריך שיות הדפנות ככה, שתי דפנות, ועוד דופן שלישית אפילו של טפח, מחלוקת, חתם סופר, רב חיים נוה, כמה זה טפח, האם ככה זה טפח או ככה זה טפח, אבל סמולות תחת לראשי בימינות תחבקני, כי בכל זה טפח אחד, זה דופן אחת וזה דופן שנייה וזה דופן שלישי, טפח שהקדוש ברוך הוא כבכל מחבק אותנו, סמולות תחת לראשי בימינות תחבקני, הקדוש ברוך הוא מחבק אותנו בסוכה. אז בהלכה נפסק קודם כל סוכה, ואחר כך בשולחן ערוך, בטור ובשולחן ערוך, אחר כך מדברים על 4 מינים. אז אין לנו קושיה קשה ביותר. הרי התורה, ההלכה, צריכה ללכת על פי מה שכתוב בחומש. החומש זה העיקר. החמישה חומשי תורה, התורה הקדושה זה העיקר. היה צריך קודם כל להתחיל את ההלכה, את השולחן ערוך, את הטור, את הרמה, קודם כל בלולה ותרוג והדס והרבה, ואחרי כן ללכת לסוכה. למה קודם כל השולחן ערוך אומר מצוות סוכה, ואחר כך השולחן ערוך אומר בא ומספר לנו על לולה ותרוג והדס והרבה? צריך לעשות את זה להפך. כמו שכתוב בתורה, כך צריך להיות כתוב בשולחן ערוך. למה זה כתוב להפך? הרי תמיד ההלכה הולכת על פי רוב, על פי מה שכתוב בתורה. למה פה זה הולך להפך? אני רוצה צדיקים לענות מחשבה, לא מה ששמע אתמול, אלא מחשבה מעצמו. רבי נתן, מה רוצים לומר? אני רואה שאריזל אמר לקחת את הלולה והאתרוג בתוך הסוכה לברך את זה. ארי הקדוש אומר בתוך הסוכה. אז אני אומר, צריך לומר את ההלכות של הסוכה, ואז אחרי זה את ההלכות של... נבוא ונשאל.
עכשיו רבי נתן, אתם פותחים שאלה חדשה. אם יש לנו הלכה ויש לנו קבלה, על פי מה פוסקים? קבלה או הלכה? הלכה אומרת לנו כך וקבלה אומרת לנו כך, על פי מה פוסקים? אז אנחנו יודעים בדרך כללית שתמיד הלכה פוסקים כמו הלכה ולא כמו קבלה. אבל דבר שיש לנו ספק גדול, ממש הסתפקות גדולה, האם ההלכה ככה או הקבלה ככה, יש לנו הסתפקות כמו מה עושים. אז יש סתירה גדולה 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 ברבנו החידה. החידה היה, החידה היה חצי ספרדי, חצי אשכנזי. אמא שלו הייתה ספרדיה ואבא שלו היה אשכנזי. הוא היה החידה, היה תלמיד של הרבי חיים בנתר, היה קודש קודשים. החידה היה אחד הקדושים הגדולים שלנו בעם ישראל. והחידה עסק להלכה, שאם יש לנו מחלוקת הלכה וקבלה, החידה פסק שפוסקים כמו הלכה. כמו שאנחנו יודעים, הלכה וקבלה פוסקים כמו הלכה. אחרי כן החידה חזר בו. והחידה ראה את הספר שוט מן השמיים של הרב ממוריש, שהיה הראשון. היה זה רב גדול שהיה שואל שאלות בשמיים בשאלת חלום, והיו לנו תשובה. ויש שוט, שוט מן השמיים, שאלות ותשובות מן השמיים, שאיזה רב היה עושה שאלות ותשובות, היה שואל את הקדוש ברוך הוא, מה עושים כך או כך, והשמיים היו לנו תשובות. וכך היה לנו תשובות, שאלות ותשובות מהשמיים. והוא היה קדוש עליון, היה גדול, היה קודש קודשים. ורבנו החידה חזר בו, ורבנו החידה אמר, שאם יש לנו הלכה או קבלה, עוסקים הלכה כמו קבלה, ומאיפה הוא לומד את זה? משוט מן השמיים שהתחיל לפסוק כמו שוט מן השמיים. רבנו החידה היום אומר כמו הלכה, רבנו החידה חזר בו והתחיל לפסוק כמו קבלה ולא כמו הלכה. על פי זה גם יש קושייה. אם אדם יש לו חלום שהוא חלם איזה חלום של דבר תורה, האם הוא יכול לפסוק הלכה ולהגיד הלכה על פי חלום שהוא חלם בדבר תורה? מסתם השאלה. אבל יש לנו את הספר של רבי צדוק הכהן מלובלין. רבי צדוק הכהן מלובלין כתב ספר שלם של דברי תורה שהוא חלם אותם וכתב דברי תורה בחלום. רבי צדוק הכהן מלובלין, שהיה קודש קודשים, שהמלך השם צבקות, הוא כתב ספר שלם מחלומות שהוא חלם. וגם הרבה פעמים רבי חיים ליטל אומר, מתי שיש דברים איך לפסוק הלכה כך או כך או כך, הוא אומר לפסוק כמו רבנו ארי. ולמה? הוא אומר כי חזקה של רבנו ארי, כל מה שהוא פסק וכל מה שהוא אמר, חזקה שהוא למד מפי אליהו הנביא. אז גם זה יש קושייה. למה? הגמרא ביבמות אומרת, שאם יבוא אליהו הנביא ויאמר לנו, לא עושים ככה חליצה, או לא עושים ככה קידוש, אין שומעים לו. הלכה היא בארץ, הלכה היא לא בשמיים. אז מה אומר רבי חיים ליטל? שחזקה של רבנו ארי הקדוש, כל התורה שלו באה מפי אליהו הנביא, הרי לא שומעים לאליהו הנביא. אז אם שומעים מפי אליהו הנביא, אם רבנו ארי הקדוש, כל התורה שלו מפי אליהו הנביא, אז הם שומעים לו. ואיך רבי חיים ליטל אומר שחזקה, אם רבנו ארי אומר דבר, פוסקים כמו רבנו ארי, כי כל תורתו של רבנו ארי היא באה מתורה שהוא למד אותה מאליהו הנביא. אז יש אז הרבה פירושים, על פי הקבלה איך מפרשים את זה. אחד הפירושים החשובים שיש בהם משקל הוא כך. אליהו הנביא הוא מתפרס בכל מיני כיוונים. אליהו הנביא זה לא משהו אחד שאליהו הנביא פתאום מגיע למקום לבוש בבגדים. אליהו הנביא זה אדם שעלה לשמיים בשרה. יש גם שאלה בשיטה בקובץ שיעורים ברחן וסרמן. ברחן וסרמן שואל, האם אחרי שאליהו הנביא עלה לשמיים, האם מותר להתחתן עם אשתו? הוא לא מת, אשתו היא לא אלמנה, היא לא גרושה, הוא חי, הוא עלה לשמיים, מותר להתחתן עם אשתו, הוא עשו. שאלה של רבי חיים וסרמן, האם אדם בזמן של אליהו הנביא החליט להתחתן עם אשתו של אליהו הנביא? הוא לא מת, לא קבעו אותו. ואמרנו כמה פעמים שהבן איש חי פוסק להלכה, שאם אדם לא קברו אותו, וכיסו אותו בחול, הוא לא נקרא מת. וסיפרנו הרבה פעמים שאלה בתשובה של הבן איש חי, שהיה זה אדם עשיר גדול, שהיה קמצן ולא היה נותן צדקה לאף אחד, והוא מת, ואף אחד לא רצה ללכת ללוויה שלו.
הוא לא נתן לו לישיבות, לא לחיידרים, לא לחברה קדישה, לא לאף אחד, אף אחד לא רוצה ללכת ללוויה שלו. אמרו קמצן כזה גדול, אף אחד לא הולך ללוויה שלו. הילדים שלו היו בצער, אף אחד לא הולך ללוויה של אבא שלהם. מה הם עשו? הלכו לרב, אמרו לו בוא תדרוש על אבא שלנו, ניתן לך 100,000 דולר. הרב אמר כן. הלכו לרב שני, בוא גם אתה תדרוש, ניתן לך 100,000 דולר. הרב אמר כן. רב שלישי ורב רביעי, אמרו לכל הרבנים, לחיידרים, לתלמוד תורה, לחברה קדישא, כולם באו, כולם דרשו, כולם טוב מאוד. גמרו לדרוש, לוקחים אותו לקבור, באים להוריד אותו לקבר, הוא קם. מתי שהוא קם, הוא אומר, אני לא מסכים. אני לא רוצה לתת לא לזה ולא לזה ולא לזה ולא לזה. אני רוצה לתת לאף אחד צדקה, זה שלי, אני לא רוצה לתת צדקה. והבן ישחי פוסק להלכה, שכל עוד שלא חיסו את אדם בחול, לא נקרא מת. כל עוד לא שמו על אדם חול, וחיפר אדם לדמת עמו, עד שלא מכסים את אדם בחול, אין לו דין של מת. פחד. ובן ישחי לא היה, בן ישחי לא היה, רבנן של כל ישראל. מספיק השיר, ואמרתם כל חי רבי שמעון בר יוחאי, זה שיר שמתקבל בכל תפוצות ישראל, שבן ישחי היה 4 שעות בקבר של רבי שמעון, וכתב את השיר, ואמרתם כל חי רבי שמעון בר יוחאי. בן ישחי היה גאון עולם, גאון עולם, קודש קודשים. אז אדם שלא חיסו אותו בחול, הוא לא נקרא מת. אדם שלא חיסו אותו בחול, הוא לא נקרא מת. אז אליהו הנביא, לא חיסו אותו בחול. הוא לא מת וחיסו אותו בחול. אליהו הנביא לא היה איתו איזה משהו שקברו אותו, אלא הוא עלה לשמיימה, איך הוא אמר לאלישע הנביא, אם תראה אותי עולה בשרה השמיימה ולקחת פשתיים. הוא עלה בשרה השמיים. גם את בירושלה בשרה השמיים. מה הוא טיפס בסולם עלה לשמיים? משה רבנו עלה לשמיים בהר סיני. משה רבנו לא עלה טיפס באיזה סולם, הוא עלה באיזה מעמית לשמיים. לא, הוא היה עלה סיני, והשמיים ירדו, מלאכים ירדו, והקדוש ברוך הוא היה שם, ושם הוא קיבל את התורה. אין אצל הקדוש ברוך הוא למעלה, למטה, למעלה, למטה, אצל הקדוש ברוך הוא זה הכל אותו דבר. אז אליהו הנביא, כתוב בספרים הקדושים שהוא בא בכל מיני צורות לעולם. יש צורה אחת של אליהו הנביא בא, גוף ונשמה. שזה במקרים בודדים, וכבר בדורות האחרונים אנשים לא זכו שאליהו הנביא יבוא אליהם גוף ונשמה. ואם הוא בא בגוף ונשמה, אז הוא חייב בתורה. הוא מחויב בתורה כי הוא בא גוף ונשמה. ומאיפה יודעים ראיה לזה? מרבי הקדוש. רבי הקדוש הבטיח לאשתו שמתי שהוא ימות מן העולם, מבטיח לה שהוא כל אל שבת יבוא ויעשה לה קידוש. וכל אל שבת אחרי שרבי הקדוש נפטר, הוא יבא ועושה לאשתו קידוש. אז נשאלת השאלה, איך הוציא אותה ידי חובה? נפטר, מי שנפטר לא יכול לצאת ידי חובה. אנחנו מתים חופשי. מי שמת הוא חופשי, הוא פטור מן המצוות. ואיך הוא הוציא אותה ידי חובה? מי שחי, יכול להוציא ידי חובה. מי שלא חי, לא יכול להוציא ידי חובה. אותו דבר בכפרות. כתוב ברבנו ארי, מי עשה כפרות? זה כפרתך, חיפתך, תמורתך, שזה ראשי תמות חתך, שמן החתך הוא ממונה על הפרנסה ועל החיים. מי יכול לעשות כפרת עוונות, כפרות? מישהו שהוא כבר עשה, עשית כפרת עוונות נדרים, אז אתה עשית, עשית כפרות, אז אתה יכול לעשות כפרות. עוד עשית כפרות, אל תעשה כפרות. קודם אתה פתור, אחר כך אתה יכול לפתור אחרים. אם אתה לא פתור, אל תפתור אחרים. קודם אתה תהיה פתור. אותו דבר אליהו הנביא, רבי הקדוש. רבי הקדוש נפטר. אם הוא נפטר, הוא לא יכול להוציא את אשתו ידי חובה. הוא יכול להוציא אותה. הוא היה מוציא את אשתו ידי חובה. איך הוא הוציא את אשתו ידי חובה? אלא מה? והוא אמר לה, אל תגלי לאף אחד שאני בא אליך כל שבת, הוציא אותך ידי חובה. אם תגלי, אני לא אבוא יותר. והיא גילתה, היא אמרה שהוא בא ומוציא אותה ידי חובה, הוא הפסיק, לא בא יותר. אז משמע, שמתי שהוא בא בגוף ונשמה, הוא חייב בתורה. מתי שבן אדם יורד לעולם הזה בגוף ונשמה, חייב בתורה. מתי שאדם יורד כנצוץ, פטור מן התורה. אליהו הנביא בא לכל הבריתות, 1,000 בריתות במדינה אחת ביום, אז הוא לא קופץ 1,000 בריתות,
ממקום למקום, הניצוץ של אליהו הנביא נמצא פה ונמצא פה ונמצא פה ונמצא בכל מקום. הוא לא נמצא בכל הברית שהוא בא בגוף הנשמה לברית, לא. הניצוץ שלו נמצא בכל מקום ומקום, זה מה שקורה עם אליהו הנביא. עכשיו, איפה אליהו הנביא משאיר את הגוף הגשמי שלו? בגן עדן. איפה גן עדן? יש גן עדן בעולם הזה, כמו שכתוב אצל אברהם אבינו, מתי שאדם הראשון חפר את הקבר של שרה של חווה אשתו במערת המכפלה, התחיל לחפור, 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 פתאום התחיל להריח את הריח שהוא נזכר שהוא היה בגן עדן. והוא חשב, אם אני נותן עוד מכה אחת בקיר, אני שובר את הקיר ואני עובר לגן עדן. ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו, תעצור. ואומרים המפרשים, הקיר שאחרי מערת המכפלה, שם הגן עדן, איפה שהיה האדם הראשון לפני שחטא. שם היה אדם הראשון לפני שחטא. אז יש גן עדן גם בעולם הזה. אז מתי שאליהו הנביא פושט את הגוף הגשמי שלו, איפה הוא פושט אותו? בגן עדן. גן עדן בעולם הזה. יש גן עדן בעולם הזה, כמו שיש גיהנום, הגמרא אומרת, יש גיהנום בים, יש גיהנום באפו, גבן הינום, בירושלים אומרים שזה פתח של גיהנום, יש כל מיני מקומות. אז אליהו הנביא, מתי שהוא בא לעולם הזה בתור ניצוץ, הוא מתפשט ועולה כמו ניצוץ. ובא כמו ניצוץ, ואם הוא בא כמו ניצוץ, פטור מן התורה. אין לו חילוף של התורה. אבל אם הוא לא בא כמו ניצוץ, אלא הוא בא בגוף ונשמה, הוא בא בגוף לאדם ומלמד אותו תורה, אז יש לזה כוח. אז אם יבוא אליהו הנביא ויגיד לנו לא לעשות ככה חליצה בתור ניצוץ, לא נשמע לנו. אם יבוא אלינו אליהו הנביא בגוף ונשמה, כמו שכתוב, יבשר לנו בשורות טובות, ישועות ונחמות, אליהו הנביא יבוא ויבשר לנו שבא משיח, איך נאמין לו? אם הוא יבוא כנצוץ, לא שומעים לו. אז הוא יבוא אלינו בגוף ונשמה ויבשר לנו שבא הגאולה, ואז אנחנו חייבים להאמין לו. כי אולי אנחנו לא יכולים להאמין אליהו הנביא, משום שבנצוץ לא מאמינים. התורה לא בשמיים, התורה לא בשמיים, הקדוש ברוך הוא נתן את התורה בארץ, והתורה היא בארץ, ואי אפשר שיבוא פתאום אדם ויגיד לנו, חלמתי, הקדוש ברוך הוא אמר לי, הקדוש ברוך הוא סיפר לי, אין את זה ביהדות, הקדוש ברוך הוא סיפר לי, סיפר לך יפה, תשמור את הסיפורים משוכחה. למה יש שולחן ערוך, יש גמרא, יש משנה, יש הלכה, לומדים בהלכה מה שלומדים. אדם יכול לבוא ולספר, אתמול בלילה חלמתי, השם אמר לי יהיה, השם אמר לי יקרה, יפה, טוב, אולי כן, אולי לא, שומעים את זה, יעקב שמר את הדבר, או כן או לא, מזה לא פוסקים הלכה. אין לדיין, אלא מה שעיניו רואות. דיין לא יכול לפסוק הלכה, רק מה שעיניו רואות. אם ראית, תפסוק הלכה. אם לא ראית, אתה לא יכול לפסוק הלכה. יבוא עכשיו רוח הקודש, אדם רוח הקודש, יגיד, ראיתי וראיתי וראיתי, יפה מאוד, טוב מאוד, אשריך, לא פוסקים בזה הלכה. אז אותו דבר, כל הדבר של אליהו הנביא, שאם זה דבר שבנבואה אפשר לפסוק הלכה. נבואה אפשר לפסוק הלכה. נבואה אי אפשר, היה זמן של הנביאים, שהנביאים אמרו לנו תעשו כך, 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 זה הזמן של נביאים. אבל מתי שנגמר זמן של נביאים, אז יש זמן של הלכה. זמן של הלכה, פוסקים הלכה על פי הלכה. דרשנו את זה בשבוע האחרון כמה פעמים. יש מחלוקת בראשונים, הרמב״ם, הרמב״ן הם העיקרים, יש אבן עזרא, יש עוד אחד מהראשונים. זו מחלוקת יסודית באמונה והקדוש ברוך הוא. הרמב״ם אומר שכל החיים הם שכליים. הקדוש ברוך הוא ממגילת אסתר, אסתר סוף כל הניסים, כל המהות של העולם היא בדרך של טבע. אדם צריך להסתכל על החיים בטבע. הכל בטבע, טבע, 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 בתוך הטבע הקדוש ברוך הוא מכניס את הנס. זה התפיסה של הרמב״ם. והרמב״ם אומר, אין מחשפים, אין כישופים, אין עין הרע, אין כלום, זה סברת הרמב״ם. הרמב״ן עם נון חולק על הרמב״ם. והרמב״ן אומר שיש כישופים, יש עין הרע, והסברה של הרמב״ם, שאדם צריך להיות עם אמונה חזקה כל כך בהקדוש ברוך הוא, לראות את הנס ממש בעיניים שלו במוחשיות. אז לפי הרמב״ם, אדם בתחילת החודש צריך שיהיה לו בבנק כסף, לשלם משכנתה, לשלם שכירות, לשלם את הכל, הכל שכלי. ולפי הרמב״ן, אדם צריך להשליך את הכל לקדוש ברוך הוא, רגע לפני השם ישלח לך. דקה לפני הקדוש ברוך הוא ייתן לך מה שאתה צריך. זה סברה של הרמב״ן.
סברה של הרמב״ם, אתה צריך שכלי. סברה של הרמב״ם, אתה צריך להשליך על השם, קדוש ברוך הוא ברגע האחרון, יושיע אותך, יציל אותך, אל תדאג, תשליך על השם, הוא יעזור לך והוא יעשה את הכל. אבן עזרא, הדעה שלו היא דעה בינונית, ועוד אחד מהראשונים, דעה בינונית, אחד מהראשונים אומר שדווקא מחלות חיצוניות ללכת לרופא, מחלות פנימיות לא ללכת לרופא, אז אנחנו אומרים היום יש סיטי, אולטרסאונד, פנימיות חיצוניות, זה אותו דבר, ויש מפרשים אחרים שאומרים שאתה צריך להרגיש בלב מה הנטייה של הלב שלך אומרת. אדם שיש לו נטייה לעשות את זה כך, אז יש לו יותר כוח לעשות כך. אדם שיש לו נטייה לעשות כך, יש לו יותר כוח לעשות כך. אבל שתי הקצוות בראשונים במחלוקת זה הרמב״ם והרמב״ם. הרמב״ם טבע, הרמב״ם מעל הטבע. וכך אדם צריך להסתכל על החיים. יש אדם שהוא יותר שכלי, תסתכל כמו הרמב״ם. יש אדם שהוא יותר עם אמונה, יותר עם ביטחון והקדוש ברוך הוא, תסתכל כמו הרמב״ם. וכך תסתכל על החיים. אז רבנו החידה בתחילה היה אומר, לא פוסקים הלכה על פי רוח הקודש, לא פוסקים הלכה על פי קבלה, לא פוסקים הלכה על פי כלום. הלכה, מה שהלכה אומרת, ככה עושים. ואחרי שהוא ראה את שוק מן השמיים, שאלו את תשובות מן השמיים, הוא שינה את כל דעתו. וכל דעתו של היחידה היה שעל פי רוח הקודש ועל פי ניסים ועל פי מפלאות, אדם יכול ללכת וגם על פי זה לפסוק הלכה. שזה דבר שהוא דבר לא פשוט. על אותו משקל דומה, יש גם מחלוקת של בלטניה, זה קצת קשור. בלטניה אומר יסוד גדול. אדם שלומד תורה, כולנו לומדים תורה, כולנו ברוך השם מקפידים, יושבים לומדים תורה. בלטניה אומר, אנחנו אומרים את זה בקצרה כי מעריכים את זה הרבה, בלטניה אומר שבשביל ללמוד תורה אתה צריך והגית בו יומם ולילה, אתה צריך להגיד את הדברי תורה בפה שלך. לשבת, לפתוח גמרא, ללמוד גמרא. להגיד דברי תורה בפה שלך. גדול מה שכתוב בספרים הקדושים, מתי שאדם לומד תורה בפה, בקול, הקדוש ברוך הוא לומד איתו חברותה. הקדוש ברוך הוא יושב ולומד איתו חברותה. עכשיו אתה יושב, לומד גמרא, לומד משנה, לומד הלכה לבד, לומד בקול. הקדוש ברוך הוא שומע אותך, אז נתגרו יראי השם, איש לראי, הקדוש ברוך הוא שומע אותך ולומד איתך. הדעה של הבלטניה, שבן אדם צריך ללמוד תורה בקול. יש אז אחד מהמפרשים הגדולים, רב חיים בריסק, היה אומר, שאם דברים שבלב אינם דברים, אז כל החיים שלו הוא חי בביטול תורה. כי כל התורה שלו הייתה בלב, הוא היה חושב כל היום מחשבות בלב, את התורה בלב, אז אם כל התורה שלו הייתה רק בלב ובמחשבה, אז רוב החיים שלו היה בביטול תורה. הדעה של בלטניה צריך ללמוד תורה בפה. לשבת ללמוד תורה בפה, לשבת ללמוד גמרא בפה, ללמוד הלכה בפה, וכמו שאדם מברך בורא פרי העץ, צריך שלא יהיה לו כלום בפה, כי כתוב פי, מלא את תהילתך, הפה צריך להיות ריק, בלי לאכול כלום. אם אכלת משהו, יש לך משהו בפה, הפה שלך לא שלם, פי מלא את תהילתך, אז יש לך משהו בפה, הברכה לא שלמה. בלטניה אומר, אתה צריך ללמוד תורה בקול, ללמוד תורה כמו שצריך בקול. עכשיו, דרוב נקשה קושייה. אדם יושב ושומע באוזניות שיעורי תורה. יצא ידי חובה של לימוד תורה. הרבה אנשים היו שומעים שיעורי תורה. הרבי ישיב אומר בפסוק שלו, שהיום אין כזה דבר תינוק שנשבע. תמיד אומרים תינוק שנשבע, מה זה תינוק שנשבע? אדם שגדל בבית חילוני, הוא לא ידע מה זה תורה, לא ידע מה זה מצוות, לא ידע מה זה כלום. אז הוא תינוק שנשבע, הקדוש ברוך הוא אומר, מסכן, לא ידע כלום תינוק שנשבע. הרבי ישיב אומר, היום אין תינוק שנשבע. אין את המושג של תינוק שנשבע. הוא אומר למה? הוא אומר, כל ילד יפתח רדיו, יש דברי תורה, יפתח מחשב, יש דברי תורה. דברי תורה נמצא בכל מקום. ואם יש דברי תורה בכל מקום, אין מציאות של תינוק שנשבע. ומי שאומר תינוק שנשבע הוא קורא. אין כזה דבר תינוק שנשבע. זה הדעה של רבי ישיב. אז אדם ששומע שיעור תורה, שומע כעונה, אדם ששומע שיעור תורה, האם הוא קיים מצוות לימוד תורה? האם הוא קיים מצוות והגית בו יומם ולילה? האם הוא קיים מצוות לימוד תורה? או שלא קיים מצוות לימוד תורה? כמו שצריך, שמע, לקח את הזמן לזמן חיובי, אבל אם אדם
שמע דברי תורה, שיעור תורה, אם קיים מצוות לימוד תורה או לא קיים מצוות לימוד תורה. אני רוצה צדיקים לומר, אבל הוא לא למד. אבל אם אנחנו שומעים לך, אז אנחנו לא רוצים לומר. רבי יוסף, אבל לא פתחת גמרא ולא למדת. אבל לשמוע זה גם, לשמוע את ה... אז לפי בעל התניא זה בעיה, תדע, יוסף. אז אנחנו עכשיו יושבים... רבי יוסף, לפי בעל התניא אתה צריך לשבת לפתוח גמרא, ולשבת ללמוד עם ספר פתוח, וללמוד ולדבר ולשמוע, ולהגיד ולשמוע ולשמוע בטפ דברי תורה, כמו שבטפ אם אתה שומע ברכה, ואתה בעיה להגיד אמן, ואתה לא יצא ידי חובה, ומשמעת קריאת המגילה, אפילו שהגמרא מספרת שבזמן באלכסנדריה, איך היו שומעים ברכות, היה אלפים, היו מרימים איזה דגל, היו יודעים עכשיו אומרים אמן, כולם היו צועקים אמן. הם אפילו לא היו שומעים את הברכה, אבל כולם היו צועקים אמן. אבל לפי בעל התניא, יש על זה, אנחנו רואים את זה בקצרה, זה ארוך, אבל רבי יוסף, על פי בעל התניא, צריכים כולם פה גמרות, לפתוח גמרות, לשבת וללמוד גמרה כמו שצריך, גמרה, הלכה, משנה, לשמוע, ללמוד, להתפקח, להגיד, כל אחד לדעתו, ככה בעל התניא סובר, שולחן הרב, ככה הוא סובר, ככה צריך ללמוד. יש על זה, הסבא שלנו, רבי יהושע פינטו, הרב דן יעקב, אומר דבר של פלא גדול. הרב דן יעקב, הסבא יש לו דעות מיוחדות לעבודת השם. כמו למשל, היסוד שהוא אומר, כתוב שאדם שהתחתן עם אישה, מחלוקת. מנדה מרחד אומר, פוקקים לו כל אבונותיו. בגמרא בסוטה אומרת, פוקקים לו כל אבונותיו. בגמרא מקום אחר אומרת, מוכנים לו כל אבונותיו. אז שואל הרב דן יעקב, מה זה פוקקים ומה זה מוכלים? סתירה, או פוקקים או מוכלים, מה זה? אז הוא אומר כך, מתי שאדם מתחתן, הוא עשה עבירות כל החיים, גנב, שיקר, עשה. מתחתן, אנשים שצלחו אלכוהול, למה? מה קרה? אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא לוקח את כל האבונות, שם אותם בבקבוק, סוגר אותם בפקק, ומחכה. אם אדם אחרי החתונה עובר שבוע, חודש, שנה, הוא יהיה איש טוב, לאט לאט זה עובר, מוכלים על אבונותיו. אם אחרי החתונה הוא חוזר ועושה עבירות, פותחים את הפקק, מחזירים לו את כל העבירות. כך אומר רבי יהושע פינטו. אז אותו דבר הוא אומר על דברי תורה. הוא אומר על דברי תורה כך. כתוב שאדם שרצה לעשות מצווה ונאנס, מלא ענק, אבל כתוב כמו שעשה. אדם שיש לו כוונה טובה לעשות מצווה ולא עשה, מלא עליו כתוב כמו שעשה. כשאדם יושב בשביל תורה, רוצה ללמוד תורה. אלא מה? ככה סדר יושבים, הרב מדבר, שומעים. זה הדרך, הוא שומע במקום ללכת לנסוע באוטו והוא הולך ללמוד גמרא, אז הוא שומע באוטו דברי תורה. לא משנה מה, הוא שומע, אז הוא רוצה לעשות את המצווה, אבל הוא לא יכול לעשות אותה כי זה המציאות. אין פה גמרות לכולם, ואף אחד לא יודע מה אנחנו רוצים לדבר, ולא יודע איזה ספר להביא, ולא יודע מה, ולא יודע איך, אז חישב לעשות מצווה ולא עשה כמי שעשה. אז אומר רבי יהושע פינטו, הרב דן יעקב, גם אם לא ישבת עם גמרא פתוחה, ישבת ושמעת, כמו שאומר בעל התניא שצריך גמרא פתוחה, ישבת ושמעת וחיית את הדברי תורה, והיית ורצית והיית חישב לעשות מצווה ולא עשה כמו שעשה, אז כמו שכולם עשו את המצווה. כך אומר רב דן יעקב רבי יהושע פינטו. זה פותר את מה שאומר בעל התניא שצריך לפתוח גמרא ולשבת ללמוד את הגמרא מה שלמדת. אז רב דן יעקב אומר, שמעת את הדברי תורה? קיבלת את הדברי תורה? התחזקת? רצית? לא היה לך? אדם שחישב מצווה ולא עשה כמו שעשה, כמו שעשית את המצווה, תקבל שכר, כמו ששבת גמרא פתוחה ולמדת גמרא. יסוד עצום. כל עבודה, אפשר להגיד מהגמרא, שגמרא מביאה על אותו תלמיד שברוריה ראתה אותו לומד בלחישה, אז היא כעסה עליו. אמרו לו כי חיים הם למוצאיהם. אז אפשר להגיד, יכול להיות כשהוא שומע, אז הוא יוצא ידי חובה של לימוד, אבל חיים, שיהיה חייך ואורך ימיך, הוא לא יקבל. חזק משכוח עצום שאדם יושב ולומד תורה. אדם שיושב ולומד תורה, יש כוח עצום שאפשר לשער ולתאר את הכוח שאדם שיושב ולומד תורה. זה כוח שאין לו, אין לו השגה, ואי אפשר להשיג את הכוח של אדם שיושב ולומד תורה. אז אי אפשר להגיד על רבנו הארי, שהרי זה לא היה בדיוק מן השמיים. היה לו יסוד בפסיקה שלו, הוא למד על פי תיקוני הזוהר, על פי... רבי יוסף צדיק, רבי יוסף צדיק, שלום. אוהבים אתכם לספר. על רבנו הארי אפשר לומר, כשרבנו הארי כתוב שלמד מאליהו הנביא,
אז אם הוא למד באליהו הנביא, הוא למד בגוף הנשמה. הוא למד בגוף הנשמה, אז חזקה שלך כמו הבן הארי, כי זה לא היה בנצוץ. אפילו הבית יוסף היה לו את המגיד שהיה מלמד אותו תורה. מה זה היה המגיד שהיה מלמד אותו תורה? היה בא אליו המגיד והיה מלמד אותו תורה, אז אם המגיד היה מלמד אותו תורה, זה זכות עצומה. כבודו שאלנו בסוכה שאלה חזקה. שאלה של רבי יוסף מסקנו בשבת שלנו. רבי יוסף שואל, מתי שעושים בשבת של חול המועד קידוש? אז כל יהודי הולך לבית כנסת, בבית כנסת בשבת יש 7 ברכות, לא 18 ברכות, אין 18, 7 ברכות. הם כנגד 7 ברכות של חתונה, זה כבכל חתונה שמתחתנים עם השבת, עם השכינה. באים לבית, שם מלחם, עושים קידוש, קידוש זה כמו חתונה, שתי מלאכים מלווים את האדם לביתו, שתי מלאכים זה כמו שתי עדים של הכתובה, וככה כבכל מתחתנים עם השכינה, וליל שבת זה חתונה עם השכינה. שואל במסעת מרגיסוקות, מה עושים? האם קודם אומרים שם מלחם? או קודם אומרים, הוא לא משפיזים קדישים, קודם משפיזים. מצד אחד, צריך להגיד שלום עליכם, עליך השלום. למה רבי יוסף? כי תדיר ושנו תדיר, תדיר קודם. מה שתדיר ומה שלא תדיר, תדיר קודם. אבל מצד שני, יש את המשפיזים, מה עושים? כן צדיק, אנחנו אוהבים את כן צדיק. מה עושים? של רבי יואל, מה עושים? הוא לא ינעים קדישים, או שם המלאכים, מה עושים? אז אומר רבי יוסף מכך, שתי המלאכים שמלווים את האדם לבית שלו, זה שתי מלאכים, אחד מלאך טוב ואחד מלאך רע, אבל הם נוצרים כל השבוע על פי המעשים של האדם. אדם עשה משהו שהוא טוב, זה כמו ממלא את המלאכים, כמו ששם אותם בחשמל וממלא אותם. עוד מצווה מילא אותם, עוד מצווה מילא אותם, עוד עבירה החליש אותם, עוד עבירה החליש אותם. אז אותם מלאכים הם לא מלאכים חדשים. הם לא מלאכים שכל שבוע באים, הם לא מלאכים משנים, מלאכים חדשים שנבראים כל השבוע מהמעשים של האדם. ואם הם מלאכים שנבראים מהמעשים של האדם, אז זה לא תדיר ושלא תדיר, תדיר קודם. והשבע המשפיזים הם חדשים, והשבע המשפיזים אותם צריכים להגיד ראשון, ואחרי כן שלום עליך. כך אומר רבי יואל, זה יסוד עצום של רבי יואל, יסוד עצום של רבי יואל, שהוא יסוד שאפשר להבין אותו. אז התחלנו את הדברים ושאלנו קושייה, מתחילים את המשפיזים, את הניסוח, את שמחת בית השואבה, באושפיזה של יצחק. למה דווקא באושפיזה של יצחק? מתחיל באברהם אבינו, אברהם אבינו, אברהם העברי, אברהם שהתחיל את כל עם ישראל, אברהם שהיה צדיק, אברהם שהיה הראשון, יש לנו 7 אושפיזים, האושפיזה הראשונה זה אברהם. למה לא מתחילים באברהם? למה מתחילים את האושפיזה דווקא ביצחק? אז יש את הפירוש הידוע שכתוב בספרי הקבלה, שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא רוצה חס ושלום להניש את עם ישראל, ויצחק אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, אני על חשבוני תסלח לי כל עם ישראל. הקדוש ברוך הוא שומע ליצחק אבינו, סולח לי כל עם ישראל. אז כבכל יש ליצחק אבינו, אומר לו, תוריד משנתי כך, כל הסיפור שאת מה אומר, בזכות יצחק אבינו, הקדוש ברוך הוא סולח לעם ישראל, בזכות יצחק אבינו. אבל חשבנו לפרש ולומר היום, יסוד חזק, יסוד עצום. בפסח, בסוכות, יש הרבה מצוות, שהן מצוות דרבנן, שגידמנו וחיזקנו אותן, ועשינו אותן יסודות עצומים ביותר. למשל מה? ניסוך המים. מה זה ניסוך המים? כל קורבן שמביאים לבית המקדש, כל השנה, קורבן שלמים, קורבן עולה, כל הקורבנות, מביאים קורבן, מקריבים אותו, ושופכים יין על המזבח. ככה הם מקריבים קורבן. בכלל צריך לדעת שאנשים חושבים שמי שוחט את הקורבן, הכהן, זה לא נכון. מי שוחט את הקורבן, שוחט, לא הכהן. וזו היה המחלוקת של אלי הכהן ושל שמואל הנביא. שמואל הנביא היה ילד בן 24 חודש, וחנה הביאה אותו לבית של אלי הכהן. ואלי הכהן היה אומר, לכולם, הכהנים שוחטים את הכבשים. ואז אלי, ושמואל הנביא היה ילד קטן, אמר לו, אי אפשר. למה? כהן זה חסד, וחסד לא יכול לשחוט. כהן זה רחמים, רחמים לא יכול לשחוט. הכהן יכול לשים את הידיים על הראש של הבהמה,
ולהתוודות, אבל לשחוט לא. ואלי הכהן כעס על שמואל הנביא ורצה להרוג אותו בתור מורה הלכה בפני רבו, ואמר לחנה אמא שלו, אני אתפלל עליך שיוולד לך ילד יותר צדיק ממנו. וחנה אמר לו, אתה לא יכול לקלל אותו, כי על הנער הזה התפללתי, ודבר שבא על ידי תפילה אי אפשר לקחת אותו. ועל זה אומר רבי איש חי, כל דבר שאדם משיג על ידי תפילה, אין שום קיטרוק שיכול לקחת לאותו אדם את אותו דבר. עכשיו אדם הרוויח מיליון דולר בתפילה, יבוא כל העולם לקחת לו את המיליון דולר והצליחו. אדם השיג דבר כי היה לו שכל, כי הוא עשה איזה תרגיל, עשה איזה משהו, היה איזה שעת רחמים והוא ביקש ברכה וקיבל, מחר הוא יכול לאבד את זה. אבל אדם שקיבל משהו מהקדוש ברוך הוא על ידי תפילה, אין כוח בעולם שיכול לקחת לו את הדבר הזה, אין. אז חנה אמרה לאלי הכהן, אתה רוצה להרוג את שמואל הנביא? על הנער הזה התפללתי, אתה לא יכול להרוג אותו. אתה לא יכול להרוג אותו. אפילו שהוא הורה לחי בפניך. למה הולכים לבקש תפילה מצדי? כי אם התפילה, גם תפילה מצד, אדם שולך לבקש עצה מאליו. מה זה עצה מאליו? לפעמים יותר טוב לבקש עצה מעורך דין או מעורך חשבון. למה? כי הרב חושב שהוא נותן לך עצה מהשכל שלו. ושכל של רב יש לו גבול. שכל של עורך דין יש לו גבול. שכל של עורך חשבון יש לו גבול. שכל של הקדוש ברוך הוא אין לו גבול. זה מעל הגבול. מתי שאתה מתייעץ עם צדיק והצדיק אומר לך דעה, אפילו שהיא נגד השכל, אבל יש לו ראייה מהתורה, למה הוא אומר לך את זה? גם אם תיכנס בקיר ותפסיד את הכל, יש בזה בעצת השם יתקום אחרי הקיר, יהיה לך משהו טוב. אבל אם הוא אומר לך את זה משכל, כמה שמי חכם, יש לזה גבול. עורך דין, יש לזה גבול. רואה חשבון, יש לזה גבול. לקדוש ברוך הוא ולתורה, בעצת השם יתקום, זה מעל השכל, מעל הגבול, זה מעל כל דבר. אלי הכהן אמר לשמואל הנביא, אמר לאלי הכהן, אי אפשר לשחוט עם סכין. לא. אתה צריך להביא זר, וזר ישחוט, ולא כהן ישחוט. ושמואל הנביא אמר לחנה, אני אתפלל לבלד לך בן יותר צדיק ממנו. הוא הורה הלכה לפני וחייב מיתה. חנה אמר לו, לילד הזה התפללתי, אתה לא יכול לקלל אותו. ושמואל הנביא לא מת ונשאר, ושינו את ההלכה שכהן לא שוחט, ומי ששוחט מביאים זר שוחט, והכהן רק עושה את הידיים שלו ומברך את הברכה ועושה את הבידוי ועושה את כל מה שעושה בזמן שאדם מקריב את הקורבן עושה את הבידוי וכו'. הוא עושה את הבידוי ועושה את הכל בשעה שמקריב את הקורבן, הוא עושה את הבידוי. אנחנו רואים מתי שאדם מתפלל לקדוש ברוך הוא ומבקש משהו מהקדוש ברוך הוא ויש לו דבקות בקדוש ברוך הוא ויש לו כוח בתפילה, אז הכוח של העצה עם התפילה יש לה כוח להתקבל ויש לה כוח שיהיה לה עשיית הדשמיא עצומה שאין כדוגמתה. מה היה בבית המקדש? אדם היה מביא קורבן, שוחטים קורבן, פרה, כבש, עיל, בסוכות היו שוחטים 70 פרים כנגד 70 אומות העולם ו-98 כבשים כנגד 98 קללות שבספר דברים בפרשת כתבות. פרשת כתבות 98 קללות מקריבים כנגדם 98 כבשים שהקדוש ברוך הוא מתק את כל הקללות. ככה היו עושים בזמן בית המקדש בחג סוכות. והיה מצווה דרבנן לעשות ניסוך המים. מה זה ניסוך המים? היו הולכים למעיין השילוח, לוקחים מים, שמים אותו על איזה שור, עוטפים את כל השור בכל מיני פרחים וכל מיני דברים יפים, קישוטים, ולוקחים את השור עד בית המקדש, ושם לוקחים את המים, והיו שופכים אותם על המזבח בחג, בסוכות, ועושים ניסוך המים. הגמרא אומרת, יום אחד היה איזה צדוקי, הצדוקים היו רשעים, הצדוקים היו אלה שנלחמים נגד התורה, הם נלחמים נגד ראש חודש, הם נלחמים נגד כל דבר. איך הרב עזרא אומר? היה אחד מהצדוקים שקראו לו ענן, אז הוא אומר, ימח שמו כענן, כמו ענן שנעלם ולא נשאר בו כלום. הרב עזרא אומר, ימח שמו כמו ענן שיעלם מהעולם כמו ענן. הצדוקים היו מפריעים לעם ישראל בכל דבר בצורה קשה ביותר, כמו שמסופר על רבנו החתם סופר. יום חמישי זה היום ההילולה היוצרת של החתם סופר. החתם סופר היה קודש קודשים החתם סופר.
ומסופר על החתם סופר, שהיה אנשים שהחתם סופר נלחם בהם, והחליט שהם אנשים רעים. הרבה פעמים יש קהילה, ובקהילה יש אנשים שהם לא טובים, גם אם טובים, נראים טובים, אבל הרב חושב שהם לא טובים. והחתם סופר הקפיד על כולם, והם קיבלו מכות קשות מאוד מאוד כולם. מכות קשות מאוד. בהתחלה הם הצליחו, כי הם עשו הרבה פעם הרבה טוב, ואחרי ההצלחה באה הנפילה והכישלון והכישלון. וכולם נכחדו, נשאר איש אחד. והאיש הזה שלח לחתם סופר, אני פוחד, אני מבקש סליחה, שהחתם סופר יסלח לי, אני מתחרט. ביקש סליחה, חתם סופר ענה לו תשובה, אני שומע מה שאתה אומר, אבל אני כותב עליך, ימח שמך ולמינים ולמשינים עתיד תקווה. ככה חתם סופר ענה. יש דברים שצריך למחול עליהם, ויש דברים בעלי מכילה, אבל יש דברים שהם יסודות של היהדות, יסודות של קהילה שאסור למחול עליהם. לא חס ושלום שצריך לשנוא או לקטרג, אבל יש דברים שהם לא בריאים למקום, לבריאות של המקום. יש דברים שצריך לעשות אותם בחוכמה, בקו אחד. מתי שאדם תוסח על שתי הסעיפים, אז הוא מאבד את כל הדרך, בסוף הוא הורס את הכל. מה אמר אליהו הנביא? אם השם הוא השם, השם הוא השם. אם השם הוא לא השם, תלכו למשהו אחר. אי אפשר אדם לפסוח על שתי הסעיפים. מתי כתוב עשה לך רב, יש לך דעה אחת. אתה מערבב את הדעה שלך, אתה בסוף לא מקבל לא את זה, לא את זה, מפסיד גם את זה, מפסיד גם את זה. אדם צריך להידבק בהקדוש ברוך הוא, להידבק בעבודת השם, להידבק בדרך השם, ולכת בדרך השם עד הסוף. אדם שמבלבל את דרך השם שלו, בסוף לא עולה בידו כלום. אז מה היה בניסוח המים? היה צדוקי אחד. שהצדוקים הם היו חושבים שהם צודקים. אומרים בשם אבשלום זלמן אוירבך שהוא היה קודש קודשים, אבשלום זלמן אוירבך היה, אנחנו זוכרים שהיינו ילדים קטנים, בחורים, בישיבה בן 16, היה קור של ירושלים, היה שלג, אף אחד מהישיבה לא היה בבוקר, לא הולך לתפילה ב-6 בבוקר, ובשלום זלמן אוירבך היה בן 80 וכמה, זקן, היה תופס בברזלים לאט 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 לאט, יורד, הוא היה ראשון מגיע למניין, והם מכין 3 מטבעות, 3 מטבעות, שכל מי שיבוא ייתן לו צדקה. הוא היה קדוש עליון, היה קדוש עליון. אנחנו הרבה דברים בחיים למדנו מסכנים, תתבונן, ראינו את אבשלום זלמן אוירבך ולמדנו ממנו הרבה דברים. והוא פעם שמענו בשמו ממישהו גדול, שהוא היה אומר שהגיטין של הרפורמים לפני 100 שנה הם יותר טובים מהגיטין של האורתודוקסים של היום. ובכל העולם נמצא בירידה גדולה, בירידה, העולם נמצא מיום מיום בירידה, בירידה, בירידה. אנחנו לא יודעים עד כמה זה נכון, אבל שמענו, אנחנו אומרים מפי שמועה, שמועות לא יודעים כן או לא. אדם צריך לדעת שהעולם נמצא בנסיגה, נסיגה, נסיגה, נסיגה. כל דור יורדים, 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 וכמה שלא נתפוס בתורה ובקדושה, אנחנו בנסיגה גדולה. אז באותה זמן היו צדוקים, שהצדוקים היו מתווכחים עם הצדיקים, למשל בעיבור החודש. איך מהיו מעברים את החודש? פעם ראש השנה רבי יוסף היה רק יום אחד, לא יומיים. אחר כך עשו אותו יומיים. איך היו מעברים את החודש? היו מסתכלים בירח, שתי עדים, אומרים הירח כך וכך, באים שתי עדים לירושלים, היה כל מיני צורות של ירח לרבן גמליאל, ראית כך, ראית כך, היו אומרים כן, ראש חודש. ראש חודש, אז צריכים להגיד שראש חודש. לא היה טלפון, איך יגידו שראש חודש? היו הולכים להרים של ירושלים, מרימים מקל, מדליקים למעלה אש, והיו מעלים ומורידים, מעלים ומורידים, מעלים ומורידים, עד שבהר השני היו רואים מישהו מעלה ומוריד, מעלה ומוריד, אז הבינו שגם בהר השני, בטלסטון או באיזה מקום מירושלים, גם ראו, משם היו מסתכלים להר הבא, גם מעלים, מורידים, מעלים, מורידים, מעלים, מורידים, עד שהיו כל ארץ ישראל רואים את הלפידים, היהודים שכולם יודעים שמחר ראש חודש. ככה היו מעברים את החודש. מה היו עושים הצדוקים הרשעים? היו הולכים באיזה יום באמצע השבוע, לוקחים מקל, מתחילים לעשות ככה, זה עושה, זה עושה, זה עושה, מקלקלים לעם ישראל את ראש חודש. כי נכון, כל הזמן, עם ישראל כל הזמן התמודד עם הרשעים, כל הזמן. רבי יוסי פרץ, לא היה זמן שלא היה את הערב רב שהפריע לעם ישראל. צריך לדעת, יכולים להיות שתי אחים, נולדו מאמא אחד, מאבא אחד, אחד הוא קדוש עליון, ואחד הוא ערב רב. ואתה אח שלו. אדם יכול להיות אח של אדם, אדם יכול להיות הכל. הוא צדוקי, הוא בנפש שלו, בא ממשהו מערב רב, ואתה משהו אחר, אתה עולם אחר.
הצדוקים נכנסו, הערב בעם ישראל, זה הנשמות שנכנסו בעם ישראל, שזה נשמות לא פשוטות, שאדם צריך כל היום לעבוד על עצמו, לא לטעות, להישאר כל הזמן בדרך השם, בקדושה, ואתם הדבקים, בשם אלוקיכם, חיים כוליכם היום, להחזיק את התורה, להחזיק את הקדושה, להחזיק את החיות, להחזיק את הקדוש ברוך הוא, רגע, לא לזוז, רגע, כי כל זוזה שאתה זז, אוי ואבוי לך. אתמול אמרנו, ובכינו, מסופר על החתם סופר, שמתי שהוא היה בן 70, באו ואמרו לו, אחד הנכדים שלך קצת מזייף, לא לומד טוב. החתם סופר התחיל לפקוד, אמרו לו, מה? הוא אמר להם, אין מציאות שמישהו מהנכדים שלי מזייף. שאלו אותו, איך אתה כל כך בטוח? הוא אמר להם, בחיי לא פגמתי ב-18 במחשבה אחת קטנה, רק חשבתי את הקדוש ברוך הוא, את התפילה, את התורה, אין מציאות שנכד שלי מזייף בדרך השם. חתם סופר. מישהו יכול לומר כזה דבר? הוא אמר, אף פעם לא היה לי שום מחשבת פיגול ב-18, אז אין מציאות שיהיה לי ילד שלא ילך בדרך השם. אין מציאות שלא יהיה לי ילד, נכד, ילד שלא ילך בדרך השם. החתם סופר. רק לחשוב על הדברים האלה, זה אדם פחד ואימה, רק לחשוב על הדברים האלה. פחד ואימה, רק לחשוב על הדברים האלה. אדם מגדל ילדים, אומר איך הילד הזה יהיה, איך הילד הזה יהיה, מה יהיה הילד הזה. הוא אומר, לא, היה לי מחשבת פיגול, רגע אחד ב-18 לא חשבתי כלום, אז אין מציאות שיהיה לי ילד אחד לא יראה שמיים. אין מציאות כזו. והחפץ חיים, מתישהו ראה את התאימים של אמא שלו, הוא התחיל לפקוד. הוא אמר, אם לא התאימים האלה, לא הייתי חפץ חיים. אנשים שולחים את הילדים, זה בית ספר טוב, זה בית ספר לא טוב, זה בית ספר יותר טוב. הבית ספר לא עושה את הילד ילד טוב. התפילות שהאימא ואבא בוכים שהילד יהיה ירא שמיים, זה מה שעושה את הילד טוב. הבית ספר יכול לעזור, המורים יכולים לעזור, קצת. אבל מה שעושה את הילד ילד טוב וצדיק, זה התפילות של האימא, נרות שבת, התפילות, העירת שמיים, עבודת השם, עירת שמיים, התפילות, המעשים טובים. כתוב בספרי הקבלה שאין מציאות שאדם פעם בשלוש דורות לא יהיה עני. או אתה, או הבן שלך, או הנכד שלך, חייב להיות עני. ככה זה על פי הקבלה. אחד משלוש דורות חייב להיות עני. מה אדם יעשה? מתי שאתה נותן צדקה, תגיד, נתתי מעשר, זהו. רווחתי $1,000, נתתי $100 מעשר, אבל עכשיו אני נותן מעבר לזה, שאם הבן צריך להיות עני, אני נותן בשבילו. ואם הנכד צריך להיות עני, נותן גם בשבילו. אדם צריך כל מעשה שהוא עושה, צריך לכוון בכל מעשה שהוא עושה, כוונות גדולות ביותר, כי אין אדם מוקף אצבע למטה, עד שגוזרים עליו ולמעלה, אדם יכול לשנות עולם ומלואו בכל מעשה קטן שהוא עושה, להפוך עולמות שלמות בכל מעשה קטן שהוא עושה. בכל מעשה קטן שהוא עושה, הוא יכול לשנות ולהפוך עולם ומלואו בכל מעשה קטן שהוא עושה. אז מה היה בניסוח המים? היה איזה צדוקי אחד, שהצדוקים היו כל הזמן מפריעים לעם ישראל, בכל דבר הפריעו לעם ישראל. בכל דבר. זה לא היום, אתמול, שבוע שעבר, נגד הדת, נגד זה. לא. זה כבר ממשה רבנו, מדתן ואבירם. איך התחיל דתן ואבירם? יואב צדיק, שאני אוהב אותך הרבה מאותה שבת שהיית אצלי, לפני כמה שנים. איך התחיל דתן ואבירם? איך? משה רבנו יצא מהבית שלו. הוא רואה איש מצרי, לוקח אישה של יהודי, ובכוח עושה לעבירה, ובועל אותה בכוח. משה רבנו לא מקבל את זה, אומר שם קדוש, שזה שם על פי הקבלה, שבשם הזה, דביר צדיק, תשמעו, שבשם הזה, משה רבנו, בשם הזה, רבי שמעון הרג את יהודה בן גרים, בשם הזה, כל הדברים הלא פשוטים, שזה שם קדוש שהורגים בו, זה תקה, זה שם קדוש, שבכוונה הם יודעים לכוון, הורגים איתו. רבי שמעון הרג את יהודה בן גרים בשם הזה, משה רבנו הרג את השם הזה, גם מתי שרבי עקיבא הוציא אותו להריגה, אז התלמידים אמרו לו, רבנו, עד כאן, הם אמרו לו, רבנו, תגיד את השם כדי שתהרוג אותם, מה אתה נותן להם להרוג אותך? אמר להם, כל חיי חיכיתי לזה. אז משה רבנו רואה אישה, יהודיה, כשרה, מצרי, בועל אותה בכוח, משה רבנו הרג אותו. מה עשה בעלה, דתן, הלך לאח שלה,
קראו לו אבירם, ואמר, תראה מה משה מעשה. אשתך אתמול חטא עם גוי מצרי בכוח. אז תלך עם משה שעזר לך להרוג את אותו מצרי. הוא הולך לדתן אחי ואומר לו, תראה מה משה עשה, הרג את המצרי, כך, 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 שתיהם עשו יד על משה, כתבו אחרי משה כל חייו. ומה משה עשה להם? כפיות טובה. הוא הרג את המצרי שבעל את אשתו בכוח, את אשתו של דתן, רבי יוסף. רבי יוסף, תדעו לכם, כפויי טובה זה הדבר הכי גרוע בעולם, שאין לו שני בעולם. אין דבר יותר רע בעולם מכפוי טובה. אין דבר רע בעולם, רבי יוסף, מכפוי טובה. רבי יוסף, אין דבר בעולם, אין דבר בעולם. הקדוש ברוך הוא רואה כפויי טובה, זה הדבר שדוחק את הדוחק, הקדוש ברוך הוא לא יכול לראות כפויי טובה. כפויי טובה זה הדבר הכי קשה שיש. וזה משהו נפשי. למה זה משהו נפשי? כי מתי שאתה עושה למישהו טובה, הוא מרגיש בלב, אז הוא עשה לי, אני חייב לו, מה הוא חושב לו, איך הוא חושב לו, אז הנפש שלו גורמת לו לעשות לך רע. ולכן הגאון מבין, כל מי שהיה עושה לו טובה, הוא היה פותח מגירה, נותן לו אבן קטנה. שאלו אותו, למה הרב נותן אבן קטנה? הוא היה אומר, מי שאני עושה לו טובה, הוא יזרוק עליי סלע גדול. יותר טוב שיזרוק אבן קטנה ולא סלע גדול. כפויי טובה זה דבר קשה ביותר, קשה ביותר. על אשר לא קידמו אתכם בלחם וצאתכם ממצרים. אברהם אבינו עזר להם, הם לא קידמו אותנו בלחם, לא יבוא עמוני ומואבי בקל השם, על אשר לא קידמו אתכם בלחם. כפוי טובה זה דבר קשה ביותר שאין בעולם, אין יותר מכפוי טובה. אז אותם רשעים, אותם אנשים שהיו הצדוקים, מה עשה צדוק אחד? היה הזמן שהיה ניסוך המים, כל השנה שופכים יין על המזבח. בניסוך המים שופכים, מביאים מים ממעיין השילוח, ולוקחים אותו ושופכים אותו על המזבח במקום מים. פעם בשנה בסוכות שופכים מים על המזבח במקום יין בניסוך המים. אותו צדוקי לקח את המים, שפך על הרגליים שלו, לא על המזבח. הוא אמר, זה לא כתוב בתורה. אני מקיים מה שכתוב בתורה, בתורה לא כתוב שצריך לשפוך מים על המזבח, אני שופך על הרגליים. מה עשו עם ישראל? לקחו את כל האתרוגים, רגמו אותו באתרוגים והרגו אותו. למה דווקא באתרוגים? תזרקו אבנים, תיתנו לו מכות. למה אתרוגים? מה אתם זורקים אתרוגים? תנו לו מכות, רבי יוסף. חסר יהודים גיבורים שיכולים להרביץ? אבנים, מכות, מקלות, מה אתרוגים? אתרוג זה דבר קדוש. אתרוג מסמן את הלב, אתרוג זה דבר קדוש. אנחנו לוקחים ביד שמאל, ביד ימין, את הלולב, את ההדס, את הערבה. הערבה מסמן את הרשעים, את הבינונים, את האנשים עם תורה בלי מצוות, מצוות בלי תורה. וביד שמאל לוקחים את האתרוג, שזה הצדיק. והצדיק לוקח את השמאל והופך אותה לימין. עד כדי כך צדיק, גם אם הוא ביד שמאל, הוא הופך את השמאל לימין. רוגמים אותו באתרוגים? למה באתרוגים? ורוגם אותו במשהו אחר? למה באתרוגים? אז חשבנו לומר, איפה כתוב בתורה שצריכים לקחת אתרוג? לא כתוב. פרי עץ הדר, מה זה פרי עץ הדר? אולי זה תפוח? אולי זה הדר? אולי זה תפוז? אז גם פרי עץ הדר שזה אתרוג, גם זה לומדים דרבנן. אז אתה רוצה לבוא ולהגיד לי שדרבנן שלך, אתה לא מקבל את ניסוך המים על המזבח. אבל דרבנן של האתרוג אתה כן מקבל. אז תיקח אתרוגים בראש ותמות. כי בזה אתה מאמין ובזה לא. אתה תחליט מה טוב ומה לא, תקבל אתרוגים בראש ותמות. כי אתה תבוא ותגיד מה טוב ומה לא טוב, אתה לא יכול לומר. כי זה מה נפקמינה בין זה לזה. מה נפקמינה בין ניסוך המים במים לבין ניסוך המים באתרוג. לבין המצווה של אתרוג. לכן לקחו אתרוגים ורגמו אותו באתרוגים. נחזור צדיקים למה שאמרנו על יצחק אבינו. למה האושפיזה הראשונה, שמחת בית השואבה, עושים דווקא, מתחילים ביצחק. ושמחים וצריכים לשמוח, מה אומרת, יונה מעולה רגלים היה, יונה הנביא שזכה להיות נביא, הוא לא היה לא תמיד חכם, לא צדיק, הוא היה גדול, אבל ממה הוא זכה לנבואה? שהוא היה הולך לשמחת בית השואבה, והוא היה רוקד ושר. הגמרא מספרת על רבן גמליאל, הוא היה לוקח 8 אבוקות,
והיה זורק 8 לפידים של אש ותופס אותם, ובאמצע שהם היו באוויר, הוא היה שוכב על הרצפה, שם את השתי בעונות שלו על, היד, על הרצפה, עומד באוויר, קם ומחזיק את 8 לפידים וזורק אותם. מי יכול לעשות את זה? שמחת בית השואבה זה היה משהו של שמחה, עם ישראל היו שמחים שמחה, מהשמחה הזאת היו מקבלים כוח לכל השנה. כתוב בספרים הקדושים שכל המצוות שעשינו כל החיים, כל השנה, לא בשמחה, וכתוב בתורה, עקב לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, כל הדברים הרעים קורים. אדם שעושה מצווה בלי שמחה זה לא טוב. אנחנו מעלים את הכל בכוח של השמחה שבסוכות, ושמחת בחגיך, והיית אך שמח. שגאון מווילנה אומר שזו המצווה הכי קשה בתורה, להיות כל השבוע הזה שמח בלי צער. וזה זמן שאדם צריך להיות בו בשמחה גדולה, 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 בלי שום צער. ובשמחה הזאת אנחנו מרימים את כל התורה שלמדנו בלי שמחה כל השנה כולה. מרימים את הכל למקום הגבוה ביותר, למקום המרומם ביותר. אז למה דווקא מתחילים באושפיזה של יצחק? למה לא באברהם? למה לא ביצחק? למה לא ביעקב? למה דווקא ביצחק? למה לא באברהם? אז חשבנו לפרש ולומר. דרשנו את זה כמה פעמים, אבל במטוס חשבנו להגיד את זה יסוד. הגמרא מספרת שהיה פורים, ורבה הזמין את רב זירא. ועשו סעודת פורים, ובתוך הסעודה רבה שתה הרבה יין, לקח סכין ושחט את רב זירא. הוא התעורר מהיין, הוא ראה שהוא שחט את רב זירא. הוא רצח, הרג, אמר שם קדוש יחיה אותו. לשנה הבאה הוא אמר לו, בוא תעשה את סעודת פורים. אמר לו, לא קונן פורים. אתמול נצלת אותי, לא יודע מה יהיה מחר, אני לא בא אליך לבית. והגמרא אומרת שבאותו יום, רב זירא לא מוזכר בגמרא בשם רב זירא, אלא איך הוא מוזכר בגמרא בשם רב זעירא. מה זה זעירא קטן? מהיום שהוא עלה לשמיים ומת, והוא ראה מה זה השמיים, ומה זה מידת הדין, ומה זה אדם שעולה לשמיים לפני כיסא הכבוד, ומה זה למות, ומה זה להיות בשמיים, להחזיק את עצמו זעיר, האדם הכי קטן בעולם. למה משה רבנו היה איש הכי ענב בעולם, והאיש משה ענב מכל אדם אשר על פני האדמה? למה? כי הוא היה פעמיים בשמיים. הוא היה פעמיים בשמיים, פחד. הוא ידע שכל העולם הזה זה עולם חולף. נו מה, חיבת אותי, לא חיבת אותי, נתת לי, לקחת לי. אין בזה ממש. כסף? מה? כסף זה דבר, עשית, נתת, פגעת, אמרת. אז משה רבנו שראה מה זה השמיים, הוא נזהר, והוא כל הזמן היה מוקשחים במשה רבנו, משה רבנו יותר ענב ממוקשחים. כי הוא היה פעם בשמיים וידע מה זה השמיים. הוא ידע מה זה למות, וידע מה זה השמיים, וידע מה זה למות, וידע מה זה כיסא הכבוד, וידע מה זה מה קורה בשמיים. לכן הוא פחד פחד גדול. אותו דבר אנחנו רואים, תפילה לחבקוק הנביא על שוויונות. נסתכל בכל הנביאים, הנביאים נתנו נבואות. הם לא אמרו לנו תפילות, לא מצאנו אצל אף נביא תפילה. איזה נביא אמר תפילה? אף נביא. רק חבקוק הנביא אמר תפילה לחבקוק הנביא על שוויונות. למה? כי חבקוק הנביא היה בן של השונמית, שמתי שהלכה לאלישע הנביא והתפללה שם הילדים, ואמרה, תתפלל עליי שיהיה לי ילדים, והתפלל שיהיה לי ילדים. ואחר כך עבר ראש חודש, הייתה בא כל ראש חודש לרב, מביאה לו ברכה, כל חג, הפסיקה לבוא, הוא אמר לה, למה לא בת? ולאז היא בת בוכה, אמרה, הילד יצא עם אבא שלו לקצור חיטים ומת. אמר אלישע הנביא לגבי שלו גחזי, תיקח את המקל, תלך ותיגע בראש של הילד, והילד יקום לתחייה. גחזי לקח את המקל, התחיל להסתובב איתו ברחוב ככה, ולומר, אני הולך לחיות מתים. אמרו לו, איזה מתים? הוא אמר להם, תראו, הנה כלב מת, נגע בכלב, הכלב קם לתחייה. מתי שהוא הגיע לבן של השונמית, נגע כבר, הוא לא קם לתחייה. הוא הקים כלב, ולא יכל להקים, כי הוא שיחק בזה. ואז אלישע הנביא בא, שכב על הילד, שם את הפה על הפה, ידיים על הידיים, והחיה אותו. אז חבקוק הנביא, הוא היה מת. הוא מת, הוא המוות. ומתי שהוא ראה מוות, הוא קם לתחייה, אלישע הנביא הקים אותו לתחייה. ומשום שהוא הקים אותו לתחייה, אז כל החיים שלו היה תפילה עליך בקורק הנביא על שוויונות. כל הזמן הוא אמר, אני טועה, טעיתי, אני לא בסדר, כי הוא ראה מה זה השמיים. ומי שרואה מה זה השמיים ומה זה האמת,
כל הזמן הוא חי בפחד שהוא טעה, כל הזמן הוא חי בפחד שהוא לא בסדר, כל הזמן הוא חי בפחד שמשהו לא טוב אצלו. לכן חבקוק הנביא התפלל כל החיים שלו על שוויונות. אותו דבר יצחק אבינו. יצחק אבינו עבר עקדת יצחק. ואחרי שאברהם שרט אותו, הוא היה בגן עדן בשמיים שנתיים וחצי. ואחר כך הוא ירד. כך כתוב. אז הוא היה בשמיים. הוא היה בשמיים, הוא ראה מה זה השמיים. ואחרי שהוא ראה מה זה השמיים, שמחת בית השואבה, אפשר להתחיל רק ביצחק, שהוא יודע מה זה השמיים, והוא יודע מה זה אפשר לתקן, והוא יודע מה אפשר לעשות בסוכות. ולכן שמחת השואבה מתחילה דווקא ביצחק. ולא באברהם, ולא ביצחק, מתחיל מיצחק ועלה. כי מיצחק זה התחיל. מישהו צדיקים רוצה לומר משהו, נאסוף קצת כוח. כן? למה הדמנו בהלכה את הסוכה לארבע מינים? אז תראה צמודה, אפשר לתרץ על זה הרבה תירוצים. אנחנו רואים במלחמת מדיין. בני ישראל חטאו עם בנות מדיין, המדייניות הלכו והחטיאו את עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, לך נקמת השם, נקמת ישראל מיד מדיין וכו'. השם אומר למשה, תנקום, ואחר כך תעשה תלמך. קודם תרוג את המדיינים על מה שעשו לעם ישראל, ואחר כך תמות. משה רבנו יכול לגרור את זה שנה, שנתיים, כמו יהושע בן נון. בכבישת ארץ ישראל זה לקח 7 שנים, 14, הרבה שנים. הוא אמר, אני אגמור לכבוש, אני אמות, נשך את זה הרבה זמן. משה רבנו בבוקר, איך שהשם אמר, הוא קם ואמר, מיד נוצאת למלחמה למדיין, אפילו שהמוות שלי תלוי בזה, להרוג את המדיינים. ומה משה אומר לבני ישראל? לא מה שהשם אמר לו. השם אמר לו נקום את נקמת ישראל מיד המדיינים. ומה משה אומר לעם ישראל? נקמו את נקמת השם מיד המדיינים. הפוך, השם אמר לו נקמת ישראל, משה אומר נקמת השם. ואיפה משה רבנו שהיה נאמן בכל ביתו, שמה שמשה רבנו היה אומר זה בדיוק מה שהשם אמר. אז מה משה רבנו אומר הפוך מהשם? אלא מה? משה ראה את כבוד הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ראה את כבוד עם ישראל. מה זה לולב ואתרוג? זה כמו נשק, כמו רובה, כמו נשק. זה הכוח שלנו, מנענים, בנינויים, עוצרים את המלאכים הרעים שרוצים לבוא מהשמיים, רוצים לבוא ימין, רוצים לבוא שמאל, רוצים לבוא כך. כתוב שהנינויים של הלולב עוצרים את המזיקים בעולם שלא יבואו. אז הקדוש ברוך הוא אומר, קודם כל תיקחו את הלולב ותעצרו את המזיקים. בני ישראל אומרים, קודם כל אנחנו רוצים לשבת בסוכה של הקדוש ברוך הוא, בקדושה, בטהרה. כמו שהשם אומר, נקום את נקמת ישראל, ומה משה אומר? נקום את נקמת השם. חזק. מי רוצה צדיקים לומר? כן, אני צחי הצדיק. אבל אולי אפשר להגיד על יצחק אבינו שהתחילו במחיבור, גם על מה שכבוד הרב אומר על מסירות נפש, שמי שמסר נפש, אז יש לו, כוח גדול, הוא מסר נפש על מצווה, דבר השם. ויצחק אבינו בעצם מסר נפש, הוא אמר לאברהם אבינו שיעקוד אותו יותר חזק, שהוא עולה לסוס. הוא לא, כמחור, לא פחד מזה שהוא ישחד אותו משהו, שהוא לא יהיה... לא יפריע לו בעקידה. בדרך שמעתי שדיברתם על שחוזרים בית כנסת ביום שישי ומה עושים קודם שלום על החרם או השפיזה. אפשר ללמוד את זה גם מאברהם אבינו שהוא קם לקבל את המלאכים, תדיר שאינו תדיר, כי יכול להיות עם השכינה והוא עזר הלך לקבל את האורחים. ושם למדנו דבר גדול, שקבלת מאורחים יותר מקבלת מהשכינה. אדם שבאים אליו אורחים זה יותר מקבלת מהשכינה. אבל כל הדבר של אברהם והמלאכים זה לא מובן. למה? המלאכים עוברים על אברהם, כעת חייב לשר הבן, שנה בעשרה לבן. אברהם היה אסור לו לקבל את הברכה הזאת. למה? כי ברכה מרשע היא לא טובה. מתי שלבן בירך את רחל, את רבקה, היא לאלפים ולרבבה, רבקה הייתה הכרה. למה? כי רשע בירך אותה. אז מה... הוא חושב שמשמעלים עוברי דרכים, משתחווים לרגליים, מקבל ברכה כעת חייב לשר הבן. הוא ידע שהם מלאכים, ידע שהם משהו, לכן נתן להם לאכול, לשתות, בשר, חלב. הוא הבין שיש שם איזה משהו ובזה
זכה משה רבנו בזכות זה לקחת את התורה. אבדלו חזלי, מה זה לחזלי? יש לי שאול בדרם. כן, בגלל. אדם שהוא נמצא בשעה של צרה או בעיה, האם הוא יכול להתפלל בזכות צדיק שהוא חי, בזכות הרב שלו, בזכות צדיק שהוא חי, או שדווקא בזכות צדיקים שנפטרו? אדם שיש לו צרה ובעיה, הוא רוצה עכשיו לתת צדקה, הוא רוצה לבקש בזכות הרב שלו. קודם כל יש מחלוקת מה זה צרה ובעיה. שתי תפיסות. יש תפיסה אחת אומרת שאדם שיש לו צרה, זה לא צרה. זה רצון השם. רצון השם עכשיו שתקבל מכה, זה רצון השם. זה לא צרה. אתה חושב שזה צרה, כואב לך, תעבוד על הראש, זה לא כואב. ויש דרך אחרת שאומרת, לא, זה כואב, אבל תדע, אחרי המכה, אחרי הכאב הזה, יהיה משהו טוב. כמו שכתוב על כל פרי ופרי שגודל בעולם, קודם בא מלאך נותן לו מכה, אחרי שמלאך נותן לו מכה, יוצא פרי. אז משמע, לפני שיוצא פרי, צריך שמלאך ייתן מכה. אם מלאך לא נותן מכה, לא יוצא פרי. אז לפני שיוצא משהו טוב, צריכים לקבל מכה. אם לא מקבלים מכה, לא יוצא פרי. אז קודם כל, זה גם תפיסה באמונה, כל אדם, איך הנפש שלו בנויה. יש אדם שמקבל מכה ובשבילו זה טוב, גם זו לטובה, כמו אנחנו יש גם זו. יש כל מה להביא דחמנה לטב אביד, בסוף זה יהיה טוב. יש אדם שרואה גם זו לטובה, המכה היא טובה. יש אדם, גם זו, בסוף אני אמצא מזה טוב. אחר כך אני אמצא מזה טוב. אמרנו שבוע שעבר באחד השיעורים על יעקב אבינו. יעקב אבינו היה לו אח רשע, עשיו. עשיו בא ליעקב, יעקב פחד ממנו. ליעקב היה ילדה יפה תואר דינה. יעקב פחד שעשיו יראה אותה והתחתן איתה. יעקב אבינו הכפיא אותה בתוך תיבה. וחז"ל אומרים, הבאנו פעם את הגמרא בקידושין, שהגמרא בקידושין אומרת שהיה פעם איזה אמורה שלא היה לו פרנסה, הוא שלח את הבן שלו לעבוד ולהביא כסף למשפחה. הבן יצא עבד שנה, שנתיים, לא הביא כסף. אבא אמר לו, בוא לבית, אני האמורה, אני אצא לעבוד ואני אביא כסף. אבא יצא להביא כסף. אבא הלך לישיבה ללמוד. מתי שאבא בא לישיבה, אבא אמר לו, אני אלמד ואתה תלך לעבוד. אבא הלך לישיבה, באותה ישיבה היה בניין נטוש, כמו שגמרא בבבא בתרא אומרת, שיעה יוקדשה, אז שיעה יוקדשה, גמרא אומרת, שבכל בית נטוש, שלא גרים בו, יש שינדה לצ'ט, שקוראים לו שיעה, שהשד הזה מנגח את הקירות. ולכן אם מישהו פלש לבית בלי תשלום, הוא יכול להגיד לבעל הבית, זה נהנה וזה לא חסר. אם הייתי לא נכנס לבית והבית היה ריק, אז השד הזה היה נכנס והיה מכה את הקירות. עכשיו שגרתי בבית, הצלתי אותך מהשד הזה שלא יכה את הקירות, אני לא משלם לך, זה נהנה וזה לא חסר. הגמרא בחזקת הבתים, יש איזו סוגיה שלמה. ולשד הזה קוראים שיעה יוקדשה. שיעה, שיעה, כך קוראים לשד הזה, הוא מנגח את הקירות. הגמרא אומרת שבאותו בישיבה היה ליד בניין נטוש, שבבניין הנטוש הזה היה שינדלת, שהיה לו שבע ראשים, שכל מי שנכנס לבניין הוא היה מזיק לו. וחכמים מצאו עוד ישיבה, עוד בניין, ופחדו להיכנס, מי שנכנס השד היה עושה לו בעיות. אז מה אמרו החכמים? בא לישיבה שלנו עכשיו, זה צדי גדול, מה נעשה? לא ניתן לו לישון. איפה הוא ילך לישון? בבניין הנטוש. השד יבוא אליו, הוא יהרוג אותו. הוא צדיק, הוא יהרוג אותו. הרב הזה היה עייף, רצה לישון. בא לאחד, רבי יהודי, תן לי לישון, אין לי מקום. תן לי לישון, אין לי בית. תן לי לישון, אין לי בית. איפה לישון? בגמרא, בישיבה לא יכול לישון. הגמרא אומרת, מי שיושן בישיבה, תורתו נישאת קרעים קרעים. אז הוא חיפש בניין נטוש, הלך לבניין נטוש ישן שם. כולם חשבו בבוקר, הוא לא יחזור, מה יהיה, איך יהיה, בטח השם עשה לו משהו. הוא חזר, לא קרה כלום. שאלו אותו מה היה בלילה. הוא אמר להם, בא שד עם שבע ראשים, וכל פעם שהוא בא להזיק לי עם ראש אחד, השתחוויתי, התפללתי, חתכתי לו ראש. שבע פעמים חתכתי לו שבע ראשים. וכך, מאותו זמן, הבניין הזה נהיה בניין פתוח, והישיבה בגמרא, מוראים היו יכולים לישון שם, והוא הביא להם מפתחות של הבניין, בחינם הרג את השד. אותו דבר יעקב אבינו, יעקב אבינו היה סיטרא אחרא. מתי שהוא פגש את עשיו, כולו היה סיטרא אחרא. וכתוב שעשיו השתחווה ליעקב שבע פעמים. למה שבע פעמים?
כמו אותו נחש, שבע ראשים שסדרה אחר, הוא חתך לו שבע ראשים, שבע ראשים, שבע ראשים. הוא הוריד לסב את כל השבע ראשים. ואז מה היה צריך יעקב אבינו לעשות? לקחת את הבת היפה המיוחדת שהייתה לו דינה, שהוא פחד, שהוא הכביא אותה בטבע, שסב לא יראה אותה, ולתת לו להתחתן איתה. ואם הסב היה מתחתן עם דינה, הגמרא מספרת מעשה בחסיד אחד שהתחתן עם רשעה, נהיה רשע. מעשה ברשע שהתחתן עם חסידה, נהיה חסיד. אם היה נותן לו את דינה, עשיו היה חוזר בתשובה. זה שלא נתן לו את דינה, נענש יעקב, ששכם בן חמור לקח את דינה, חילל אותה, ובזה פתאום יעקב אבינו הצדיק הגדול, שהפנים שלו בכיסא הכבוד, פתאום מסתובבת לו נכדה, מהנכדה שלו נינה, ששכם בן חמור בכוח לקח אותה, והיא הולכת לו ילדה בחור, בבית שקוראים לה אסנת, ילדה קטנה. יעקב אבינו קודש קודשים לא יכל לראות את הנינה שלו, אסנת, שאבא שלה זה שכם בן חמור, ששימון ולוי הרגו אותו. מה עשה יעקב אבינו? עשה לה קמיע על הצוואר, ושלח אותה למצרים, איזו משפחה של עשירים, של פוטיפר, אמר תגדלו אותה. יעקב לא יכל לראות בת כזאת. אחרי הרבה שנים יוסף הצדיק יורד למצרים, איפה יוסף הצדיק מגיע? לאשת פוטיפר. אשת פוטיפר שבא אל הילדים ורק מאמצת ילדה אחת שהגיעה מארץ כנען, אומרת לו, אני רואה בכוכבים שאתה תראה ממני ילדים, והיא טועה בכוכבים. הכוכבים זה לא היא, זה הילדה שהיא מגדלת אותה, שהיא הבת של דינה. ואחר כך היא מנסה בכוח לחטוא איתו ולא מצליחה. יוסף הצדיק הולך לבית סוהר 12 שנים, ומתי שהוא יוצא, עם מי הוא מתחתן? עם הילדה עם הקמיע, שזה הבת של דינה, שממנה נולד שתי שבטים, מנשה ואפרים. אז אם יעקב אבינו היה נותן עשה ודינה, הוא היה מצליח בטווח הקצר. כן, אולי חוזר בתשובה, היה מצליח בטווח הקצר. אבל בטווח הארוך, מי יודע מה היה קורה. בזה שהוא נענש בטווח הקצר, ולא נתן את דינה, בטווח הארוך יצר לו שתי שבטים, מנשה ואפרים, מיוסף הצדיק. לכן הרבה פעמים יותר טוב להפסיד בקרב ולהצליח במלחמה. הרבה פעמים יותר טוב להפסיד עכשיו במשהו קטן. הפסדת, בסדר. החיים זה כמו ציפור, עליות וירידות. זה החיים. אין, מי שרק מנצח, זה לא אמיתי. בסוף יהיה לו הפסד אחד שיפסיד את הכל. בחיים פעם מנצחים, פעם מפסידים, פעם עולים, פעם יורדים, אבל תמיד שומרים על משהו באיזון. תמיד אנחנו מספרים על אותו סיפור, על אותו מלך גדול במצרים, שהיה לו שר גדול יהודי. שהשר הזה היה חשוב מאוד מאוד מאוד. יום אחד המלך עשה מסיבה גדולה, החליט שהשר הזה יהיה משנה למלך. ושמו את השר הזה במסיבה, ושמו אותו משנה למלך, וכיבדו אותו, ועשו מסיבה גדולה גדולה, והמלך הוריד את הטבעת, ונתן לשר. השר שמח, כולם מוקדים, שרים, הכל, נהיה איש חשוב. נגמר כל המסיבה הגדולה, משנה למלך, שר, חשוב, הכל טוב מאוד, הכל דבר גדול, הכל טוב מאוד. הרב הולך, מוציא את הטבעת, שם אותה לשולחן, לוקח תיק עם שתי בגדים, שלוש בגדים, בורח מהעיר. אמרו לו, מה אתה בורח? אומר, יש לי כלל, מתי שמגיעים לשיא, רק נופלים. הגעתי לשיא, משנה למלך, מפה יש לי רק ליפול, ברח. שנים, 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 היה בייסורים, ופתאום הוא שומע שהלכו לשינו למלך, שהוא גנב, למלך הוציא עליו גזר דין מוות. הוא הלך והתדרדר, התדרדר, התדרדר, עד שהגיע לבית של אלמנה, שאלמנה הייתה נותנת לו לאכול פעם ביום מרק, בקושי לשתות מרק. אחרי 5-6 שנים שהוא שותה מרק פעם ביום, פתאום הוא רואה בתוך המרק רק לטאה. ידוע שלטאה, תשמרו תמיד במים החמים שאתם מחממים, אם יש לטאה בפנים ושותים, זה רעל. הוא ראה לטאה בתוך המרק, הוא אמר, עכשיו, איפה התיק? לקח את התיק, חזר למצרים. אמרו לו, המלך יהרוג אותך, יש לך גזר דין מוות. הוא אמר להם, מתי שהגעתי לשיא, ידעתי שמפה נופלים. מתי שהגעתי לשיא של השפל, ידעתי שמפה עולים. הגיע למצרים, המלך אמר לו, סליחה, תפסתי שאלה רימו ושיקו, ובו חזרתי עם מישהו גדול. מתי שאדם מגיע לשיא בעסקים, נופל. מתי שאדם מגיע לשיא בשפלות, עולה. וזה מה שיעקב אבינו שולח ליוסף, מתנות, מה הוא שולח לו עגלות, מה זה עגלות? עגלה ערופה, מה לימד אותו בעגלה ערופה? למה קוראים לעגלה עגלה? נשון עגלה, גלגל, גלגל יורד, עולה.
יורד, עובר, זה החיים. מי שחושב רק לעלות, הוא טועה. מי שחושב שכל החיים יהיה רק למטה, הוא טועה. יש זמנים שלמעלה, יש זמנים שלמטה. רק תהיה חזק לתפוס את הגלגל, שגם שהוא יהיה למטה, אל תשחרר אותו, אחר כך הוא יעלה והוא יהיה למעלה ואתה תישאר למטה. תחזיק את הגלגל בין למעלה, בין למטה, אל תשחרר את הגלגל. אז זה החיים. החיים זה, אדם צריך להיות עם אמונה בקדוש ברוך הוא, אתה בשיא, טוב, תדע שאחר כך יש ירידה. ולכן, מתי שאדם בשיא, היה זה רב גדול שכל החיים היה חולה. ואמרו עליו, הוא ימות בין 20, בין 30, בין 40, חי, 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 בסוף חי יותר מכולם. שאלו אותו, איך חיית יותר מכולם? הוא אמר, כל פעם שהרגשתי שאני אומר למות, קיבלתי על עצמי עוד מצווה. עוד מצווה, הקדוש ברוך הוא לא היה לו מה לעשות, נתן לי עוד חיים. עוד פעם הייתי עומד למות, עוד מצווה. עוד פעם השם נתן לי עוד חיים, עוד מצווה. ככה אדם שכל פעם מקבל על עצמו מחי לחי, מחי לחי, השטן לא יכול עליו. מי רוצה צדיקים לומר עוד דבר? אפשר אולי לומר רב על העניין של אותו צדוק. מהו צדיק, מהו צדיק, מהו כל שקודשים. העניין של אותו צדוק, אלא זרקו עליו באמת דווקא את האתרוגים, ידוע שגם חכמים אמרו, מתי בן אדם יתפלל על האתרוג, דווקא בט"ו בשבט, על הלב שלו, שאיך שיצא האתרוג כמו הלב שלו, אז דווקא הם הלכו, אנחנו התפללנו על האתרוג הזה, שזה הלב שלנו, וזרקו עליו את האתרוגים. זה שופר של בבא מאיר. יש לנו שופר של רבי יוני סאטמר, מישהו הביא לנו שלשום, וזה שופר של בבא מאיר. מי שנתן לנו אותו, בן של רב חנוך קרמינשטיין. רב חנוך קרמינשטיין היה קודש קודשים, וזה שופר שרבי מאיר אבוחצירא היה תוקע בו, ורבי מאיר נתן לו אותו. והיה לנו, את הדבר הזה שמכסים בראש, כשבבא מאיר נתן לרב אוזנר. רב אוזנר היה חסיד גדול של רבי מאיר אבוחצירא. ורבי מאיר אבוחצירא נתן לו את זה, ואמר לו, כל יום כיפור תכסה בזה את הראש, וזה ייתן לכם יראת שמיים. אמר לו, כי אני עובד את השם ביראת שמיים, תכסה את הראש בזה, יהיה לך יראת שמיים. ולפני הרבה, כמה שנים, לפני שרב אוזנר נפטר בשנתיים שלוש, רב אוזנר קרא לנו. אמר לו, נתן מין שלו, נכד של בבא מאיר, ואני פוחד מתי אני אפטר, אני מחזיר, זה היה בהלוואה, תיקח את זה חזרה. יש לנו את זה עד היום. את הצעיף של רבי מאיר שנתן לרב אוזנר, וזה שופר של בבא מאיר. בבא מאיר היה תוקע בו. ובבא מאיר נתן אותו לרב חנוך קרמינשטיין. בבא מאיר אהב הרבה הרבה את הרב קרמינשטיין. נתן אותו לרב חנוך קרמינשטיין. והבן שלו נתן לנו את זה. היום הוא שם הרבה, שופר. ראשון הרבה זה כמו עם כיפור, כמו שאומר על תפארת שלמה, כיפור מכפר על עבירות של היום שעשינו כל השנה, ראשון הרבה מכפר על עבירות של הלילה שחטאנו כל השנה בלילה. יש שאלה בבן איש חי, אדם שישן וחלם שמנדים אותו, שהוא בנידוי, האם הוא קם, האם הוא צריך לעשות התרת נדרים, התרת נידויים או לא? אז הבן איש חי אומר שהוא צריך לעשות התרת נידויים. למה? כי הבן ישחי אומר, אין חלום בלי משהו אמיתי. הבן ישחי אומר, אולי כל החלום זה כלום, אבל הנידוי זה אמת. ולכן צריך לעשות התרת נידוי. בן ישחי. בן ישחי היה... מי יכול להבין את, ה... את, את, את הגדולה ואת התורה ואת הקדושה של רבנו בן ישחי? מי רוצה צדיקים לומר עוד דבר? שענו ביום שישי בישיבה בקווינס, פתחו ברוך השם על ישיבה חדשה בקווינס, הקשנו פשיעה חזקה. הגמר מספר את הרבי הקדוש של יהודה הנשיא, יהודה הנשיא, ומי יכול לעמוד על יהודה הנשיא? התחלנו לומר, בן איש חי, אז מעניין לעניין מספר הבן איש חי. הבן איש חי שואל, על התורה שבכתב, אסור לכתוב אותה, אסור לכתוב תורה. חמישה חומשי תורה זהו. אפילו הגמרא אומרת, סרטט וכתב, סרטוטים ונכתוב, זה לא פשוט, אסור לכתוב דברי תורה. ורבי הקדוש פחד שהתורה תשתכח מעם ישראל, הוא הלך וכתב את המשניות. ואחר כך רבשי ורבשי כתבו את הגמרא. שואל הבן איש חי, איך היה אומץ רבי הקדוש רבי יהודה הנשיא לכתוב את המשנה, זה עבירה. דברים שאסור לכתוב, זה רק חמישה חומשי תורה מותר לכתוב. היו יושב חוצפית המתורגמן, יושבים תנאים, יושבים,
כולם יושבים לומדים תורה בעל פה, אסור לכתוב תורה שבעל פה. רק תורה שמכתב מותר לכתוב. אז מאיפה היה לרבי הקדוש כוח לכתוב תורה שבעל פה? אז מתרץ בן איש חי פירוש עצום. אומר בן איש חי, אמה מספרת שגזרו שכל יהודי שעושה ברית מילה מוציאים אותו להורג. ואבא של רבי עשה ברית מילה לרבי. וסיפרו את זה לקיסר. הקיסר אמר להביא את רבי לבדוק אם עשה ברית מילה. ואם עשה ברית מילה להרוג אותו. ואשתו של הקיסר אהבה את אשתו של רבי ורחמה לילד. אז היא לקחה את הבן של אנטונימוס, שהוא היה החבר הכי טוב של רבי, והיא אמרה, הם באותו גיל, תקחי את הבן שלי, תראי אותו למלך, ותשאירי לי את רבי, והמלך לא ידע שהוא עשה ברית מילה, והבן שלי אין לו ברית מילה. המלך הלך, רואה את הילד, זה הבן שלו, בכלל לא הכיר אותו, והוא רואה שאין לו ברית מילה. אמר לאדם שלשין על רבי, תרגו אותו. אבל בזמן שרבי היה אצל אשתו של המלך, הוא ינק ממנה חלב. והחלב שהוא ינק, זה היה בתוכו לעשות עבירה לשמה לכתוב את המשנה. כך אומר, כך אומר הבן ישראל. זה מה שנתן לו את הכוח לעבירה לשמה לכתוב את המשנה. כי אם לא היה לו את החלב של אותו דויה, והיה לו כוח של עבירה לשמה לכתוב את המשניות. ויראו איזה פחד פחדים. המשנה מתחילה, ממתי קוראים את שמה בערבית? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בית ובתם, הקטר חלבים, מדברים וכו' וכו'. מי התנא הראשון שמוזכר במשנה שבגמרא? רבי אליעזר. מי זה רבי אליעזר? אומר הרמה מפנו, ראו לי בן, לאה קרא לבן של הראובן, ראו לי בן, רבי אליעזר הגדול. רבי אליעזר הגדול זה גיבול של ראובן, זכה לחזור להיות בן בכור שעליו נקרא כל התורה שבעל פה, שרבי, שהגמרא נכתבה, רבי אליעזר הגדול, ראו לי בן, זה רבי אליעזר הגדול, גיבול של ראובן. ככה אומר הרבה מפעם. ראו לי בן, שמרה לאה, ראו לי בן, רבי אליעזר הגדול. ורבי אליעזר הגדול שהוא היה שמותי, רבי אליעזר הגדול היה שמותי, מה פירוש שמותי? היה מתלמידי בית שמאי. הוא היה תקיף, הוא היה מתלמידי בית שמאי, הוא היה תקיף מאוד. הוא היה בנידוי 40 שנה, 40 שנה היה בנידוי, על התנור של בית תחנאי. היה מחלוקת בגמרא על תנור של בית תחנאי. מתי שתנור של בית תחנאי מקבל טומאה? רבי אליעזר אמר, טהור. חכמים אמרו, טמא. רבי אליעזר אמר, אם אני צודק, הקירות של בית המדרש הוכיחו. אז הגמרא אומרת, הקירות התחילו ליפול, מכבודו של רבי אליעזר. אמר רבי יהושע ואמר, אנחנו מתווכחים בינינו, תלמידי חכמים, מה אתם מתארים קירות? הגמרא אומרת, הקירות עוד נפלו מכבודו של רבי יהושע, ולא חזרו למקומה, מכבודו, נשארו איך שהם נוטים. אמר רבי אליעזר, אם הלכה כמותי, עץ חרוב יוכיח, החרוב נעקר. אמרו חכמים, זה לא עוזר. הלכה פה, יקר זה לא עוזר. אמר רבי אליעזר, אם הלכה כמותי, אמת המים תוכיח, המה נעקרה. אמרו חכמים, זה לא בעיה שלנו, זה לא הלכה. יצא בת קול מן השמיים ואמרה, מלאכים ואלעזר בני שבכל מקום מלאכי כמותו. אמרו, לא מקבלים בת קול. באותו יום באו לפניו 80 כתמים של נשים נידות, האם זה נידה או לא נידה? אמר להם, 80 כתמים, לא נידה. אמרו לו, אולי אתה טועה באחד? אמר להם, אם אני טועה באחד, ייוולד בת. אם אני לא טועה, כולם ייוולדו שכרים. וכולם ייוולדו שכרים, וכולם קראו על שמו רבי אליעזר. הגמרא אומרת, אמרו שהוא זקן ממרא, חס ושלום, אמרו שהוא חולק על חכמים, נידו אותו היה 40 שנה בנידוי. 40 שנה רבי אליעזר היה בנידוי. אחרי 40 שנה באו לבקר אותו חכמים. רבי עקיבא וחכמים באו לבקר אותו. מתי שבאו לבקר אותו, אמר להם רבי רבי אליעזר, למה 40 שנה לא באתם? אמרו לו, לא אין לנו זמן, אין עסוקים. אמר להם רבי אליעזר, כולכם תמותו מיתה משונה. כל מי שפה ימות מיתה משונה, שם. אמר להם, אמר לו רבי עקיבא, שלי במה? רבי עקיבא שאל אותו, אני במה ימות? אמר לו, שלך קשה משל כולם, אתה תמות יותר קשה מכולם. אמר לו, למה? אמר לו, כי לבך היה פתוח כאולם, הלב שלך היה פתוח כאולם, היה לב גדול, והיית יכול לקבל ממני הרבה תורה, ולא
קיבלת, לכן אתה תמות מיתה משונה. ואז שאלו אותו, מה ההלכה של אותו תנור של בית תחנאי, האם הוא טהור או טמא? אמר להם טהור, ויצא נשמתו ברגע שהוא אמר טהור. בבקשה, כולם ייכנסו לסוכה. חשבנו בשבת קודש לומר, הגמרא אומרת, בית שמאי הלך לרבי חנניה חקנאי, והגמרא מספרת ואומרת, שהוא היה אוכל ראשו בסוכה, וכל גופו בסוכה, והשולחן בתוך ביתו. אמרו לו בית שמאי, אם ראשך ורוחך בסוכה, והשולחן בבית, כמו שלא אכלת בחייך בסוכה. אם אכלת ראשך בסוכה וגופה בסוכה, והשולחן מחוץ לסוכה, כמו שלא אכלת כל חייך בסוכה. אז חשבנו לשאול שאלה. בהלכה כתוב, אם אדם מצאו רק את הראש שלו מת, חתכו לו את הראש. מצאו רק את הראש, עושים לוויה, רק לראש מספיק קוברים, זה נקרא שהוא מת, יש לו קבר. יד לא מספיק, רגל לא מספיק, ראש זה כמו כל הגוף. אז בית שמאי אומרים לרבי חנניה בן החקנאי, אם אכלת ראשך בסוכה ורוב גופך בסוכה, אבל שולחן בתוך הבית, כמו שלא אכלת בחייך בסוכה, מה? הוא היה בתוך הסוכה, הראש בסוכה, הגוף בסוכה, השולחן בחוץ. אלא מה? סוכה זה אמונה. אם האמונה שלך הייתה בשם, במחשבה, בלימוד תורה, בהכל, זה טוב. אבל השולחן זה הפרנסה, חשבת זה בבית, צריך ביטחון, קירות בבית, אין לך ביטחון בבית, באוכל, השולחן בתוך הבית, כמו שאכלת כל חייך בסוכה. זה לא נקרא שאכלת כל חייך בסוכה. אתה צריך להיות באמונה בפרנסה, באמונה בחיים. אנחנו אומרים לכל רבי יוסי זג הצדיק, כשאתה שרי ובשרי, אין לנו בשוב הישראל את השיטות של של הרמב״ם. השיטות של שוב הישראל זה שיטות של הרמב״ם, של הרמב״ם. לא מחכים מתחילת החודש, מחכים לדקה האחרונה. זה שוב הישראל, הכל בדקה האחרונה. הרמב״ם מראש צריך להכין בתחילת החודש, כך, כך, כך. דרך אשר הדור הזה להיות עם אמונה חזקה בשם, שיטת הרמב״ם. בדקה האחרונה הקדוש ברוך הוא עוזר. בדקה האחרונה הקדוש ברוך הוא מושיע, בכל דבר. אז אדם שיושב בסוכה, פין בית שמיים, הראש והגוף וכולי, אבל שולחן בבית, כמו שלא אכלת כל חייך בסוכה. כי אם אתה חושב שאתה הראש מאמין בשם, אני מאמין, המאמין, לומד תורה, מאמין, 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 אבל בפרנסה אני לא מאמין, אני צריך את זה בבית, צריך את זה בשולחן, צריך את זה ביטחון, כשולחן, צריך קירור, צריך כך, ואכלת כוחיך בסוכה. אני רוצה צדיקים לומר עוד דבר. זה בית שמאי ובית הלל, כמו זה המחלוקת רמב"ם, רמב"ן, זה כמו אותו דבר. יש קשר ביצחק אבינו, שכל הסיפורים בתורה על יצחק זה מים. זה קשור לניסוח המים, ויכול להיות שהוא הראשון, כי כל הסיפורים... צריך לדעת דבר אחד. אברהם אבינו בעקדת יצחק, כי המצווה דאורייתא. יצחק אבינו כי המצווה דרבנן. כי אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, קח נא את בנך את יחידך שאהבת את יצחק, דאורייתא. יצחק אבינו, אברהם עבר לו, דברי חכמים. אז אברהם עשה מצווה דאורייתא. יצחק עשה מצווה ברבנן, וניסוח המים זה מצווה ברבנן. עוד תשובה. אמת, ולכן תסתכלו בכל השס, בכל השס נקראת עקדת יצחק. ובכל התורה ניסיון של אברהם. כי בתורה שבכתב זה ניסיון של אברהם, בתורה שבכתב זה ניסיון של יצחק. וזה חוכמה בינה. יצחק את הקדוש ברוך הוא לפינה, מה שנקרא. אברהם זה ניסיון של הקדוש ברוך הוא, שהשם של התורה, יצחק היה ניסיון של חכמים. שהוא שמע לרב, שמע לאביו. וזה חוכמה בינה ודעת. אמרנו כמה פעמים יש 10 ספירות. חוכמה בינה ודעת. חוכמה, אמרנו פעם פירוש אחד, חוכמה זה רעיון הראשון. עכשיו יש לי רעיון לבנות בניין. זה חוכמה. בינה זה בלב לתכנן את הבנק, את הכל. דעה זה להוציא את זה לפועל לבנות. זה אחד. יש עוד פירוש חוכמה בינה ודעת. חוכמה
זה תורה שבכתב. בינה זה תורה שבעל פה. דעת זה לקחת את התורה שבכתב, את התורה שבעל פה, ולוציא את זה כמו שצריך לפועל. ואיפה משיגים את זה? בכוח של הסוכה. והתורה אומרת, גלה מי בבלי דעת. מאיפה באה הגלות של עם ישראל? שהם לא יודעים לקחת את התורה שבכתב, את התורה שבעל פה, עושים, חושים שהם חכמים. גלה מי שאין להם את הדעת, מזה באה הגלות של עם ישראל. מי רוצה צדיקים אדומה? רצינו לשאול, אנחנו יודעים שראשון הרבה, וכביכול עוד יום הדין, למה זה בתוך חול המועד ולא יום טוב בעצם? כמו שיום כיפור זה יום טוב, ראש השנה יום טוב, ראשון הרבה למה זה לא יום טוב? יום טוב, ראשון הרבה זה יום טוב. זה יום טוב, אבל אנחנו עושים כביכול, אנחנו לא נוהגים בו כמו הלכות שבת, עושים, אפשר לנסוע בו. אנחנו רואים את זה במאמר מוסדר, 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 מוסדר. לא לעשות ככה. אתם יודעים שהבן איש חי אומר שמותר לנסוע באופניים בשבת? בן איש חי, אסור. אתם יודעים שהמשפחה של הרב שך, האבני, רב חיים מויזר, היה מתיר לדליק אור בשבת? הוא לא ידע מה זה אור. מתיר למה? מתיר אור בשבת. הוא בן אדם הזה. יש איזה רב באיזה עיר בארץ ישראל שכתב שמותר לדליק אור בשבת. אז הולך לאיזה רב, ביקש ממנו הסכמה לספר. והוא קרא לספר חמדה גנוזה. אז הרב הזה כתב לו בספר בהקדמה, מוטב שהיא תישאר אותה חמדה גנוזה. מוטב שאותה חמדה תישאר גנוזה. ולא תצא שתישאר גנוזה כל הזמן. הושענא רבה זה יום מיוחד. הושענא רבה זה זמן ש... א', זה זמן של דוד המלך, שכתוב של עתיד לבוא דוד המלך, הקדוש ברוך הוא, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול הצדיקים, הוא יושב ביניהם בגן עדן, וכל הצדיקים יושבים מסביב הקדוש ברוך הוא, אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרון, כל האושפיזין ודוד המלך. הקדוש ברוך הוא לוקח כוס קידוש, אומר לאברהם, תעשה קידוש. אברהם אבינו אומר, אני לא יכול. שואל אותו הקדוש ברוך הוא למה? הוא אומר, כי היה לי בן רשע ישמעאל. מעביר הקדוש ברוך הוא את הכוס ליצחק, אומר לו, תעשה קידוש. יצחק אומר, גם אני לא יכול. שואל אותו למה? אומר לו, כי היה לי בן עשיו. מעביר את זה ליעקב, אומר לו, תעשה קידוש, אומר, אני לא יכול. כן, חתנתי עם שתי אחיות. מעביר את זה למשה, אומר, אני לא יכול. למה? כי לא זכיתי לקבר בארץ ישראל. לאהרון זכיתי לקבל בארץ ישראל. לדוד, לוקח דוד את הכוס, הוא אומר, כוס יש עוד אסף שם השם. דוד המלך הוא כוח מיוחד ביותר, למה? לקדוש ברוך הוא יש שלוש רגלי בכיסא הכבוד. אברהם, יצחק, יעקב, והכיסא של דוד הוא לא כיסא מושלם. הכיסא של דוד, הרגל היא חלק משל אדם הראשון שנתן לו 70 שנה. וכל יום שאדם עושה תשובה הוא מחזק את הכיסא של, את הרגל של דוד. ומתי שכל עם ישראל יעשו תשובה מושלכת, יבוא המשיח. אז האושפיזה של דוד הוא הזמן של הושענא רבה לתקן את מה שלא הספקנו לתקן בהושענא וביום הכיפורים. אז זה לא דווקא שצריך יום טוב בשביל עצמו יום טוב. למשל ביום כיפור. כולנו אסור לצום ביום כיפור וקשה לנו מאוד, ברוך השם, צמנו כל ימי כיפור עד היום. אנחנו מוכנים לקדוש ברוך הוא ומודים לו שצמנו עד היום כל יום כיפור, יש לנו פחד ואימה שלא נצליח לצום ביום כיפור. וברוך השם מכינים שיעורים, אבל ברוך השם צמנו ביום כיפור. אבל אדם שפותח את צום ביום כיפור צריך לעשות קידוש. עושים קידוש, אדם שזה יום טוב. יום כיפור זה יום טוב, צריך לעשות קידוש. אבל בהושענא רבה זה זמן, לפני שכבודו בא, אמרנו שהתפארת שלמה, התפארת שלמה זה סבא שלך, סבא שלך, אתה הנכד של התפארת שלמה. שלמה מ... מרדומסק, הסבא שלך. הסבא שלך אומר, הסבא שלך, יוסי, הסבא של השותף שלך. הוא אומר שראש השנה זה זמן, יום כיפור, זה עושים תשובה על עבירות שאדם עשה ביום.
ראשן הרבה עושים תשובה על עבירות שאדם עשה בלילה. ודוד המלך, שהוא דוד, מלכה, משיחה, שהוא נמצא בכל העניינים של הגאולה, אז בראשן הרבה שותחים את הפתקים. כמו שבדואר של הממשלה שולחים, לך יש גזר דין ביום ראשון, לך יום שלישי, עוד חודש, עוד חודשיים, עוד שלוש, היום שולחים את הפתקים. ומי שיודע היום איך להסתדר, אז הוא יודע איך הוא זיז את הפתק לפה, לפה, לדחות אותו. זהו שען הרבה. ומה לומדים בו שען הרבה? ספר דברים. מי תיקן את זה? רבנו אליה הקדוש. אם אנשים היו יודעים מה זה ספר דברים, איזה כוח יש לספר דברים? הרוק כך אומר שיש לקדוש ברוך הוא בשמיים 955 שערים. וכל שער זה מפתח. ומשה רבנו כתב 36 יום לפני שהוא נפטר 955 פסוקים. וכל פסוק זה מפתח. ו-55 פסוקים האחרונים זה מקום שגם למלאך מתת אסור להיכנס לשם. ול-55 פסוקים האלה כתוב, במסתרים תפקן נפשי. ובן אדם שקורא את ה-55 פסוקים האלה, הוא מגיע עד המקום שאף אחד לא מגיע, גם לא המלאך מתת, מגיע לאותה מקום. ורבי אברהם גלנטי אומר בכל בוכים, שמה שאפשר להשיג בספר דברים, אפשר להשיג בשום דבר אחר. ויש זוהר קדוש שאומר שפעם פגש רבי יצחק נפחה את אחד התנאים, ואמר לו, האם שמעת איזה משהו חדש? כמו אנשים ששומעים, האם יש איזה ביזנס חדש, איזה בניין למכירה, איזה משהו, ככה, לשון הרע קליל, לשון הרע של קדושה, לשון הרע של קדושה. שאל אותו, שמעת משהו? אמר לו, כן, שמעתי בשם רבי נונה סבא, זוהר הקדור, שמעתי בשם רבי נונה סבא, מה שמעת? הוא אומר לו כך, שמעתי, שגאולה ראשונה תהיה בזכות אברהם אבינו, גאולה שנייה תהיה בזכות יצחק אבינו, גאולה שלישית תהיה בזכות יעקב אבינו, וגאולה שלישית תהיה בזכות משה רבינו. בספר דברים, הכוח שלו זה ספר לקרב את הגאולה. ולכן בליל הושענא רבה לומדים ספר דברים, זה הרי הקדוש אומר. כי כל ספר דברים זה איזשהו משהו בין משה רבנו לקדוש ברוך הוא, זה זכרו תורת משה עבדי, זה ספר דברים, זכרו תורת משה עבדי, זה אנחנו אומרים לכם. אין מציאות שהיינו חיים בארבע שנים האחרונים עם סרטן במקום שעברנו, ספר דברים. אין מציאות שהישיבה הייתה מגיעה למה שהגיעה, ספר דברים. אין מציאות שאנשים שסביבנו בישיבה זכו להשאירות עצומה, ספר דברים. ספר דברים זה כוח שאין לו השגה ואין מחשבה, תפיסה בכלל. כל האנשים שהלכו איתנו בעיוורון, בעיוורון והלכו כל הדרך לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה, זכו לסייעתא דשמיא עצומה בזכות ספר דברים. אנשים שהלכו ככה, עמדו על הגדר, כן, טוב, נראה, מה, ככה, קדוש ברוך הוא גם איתם ככה, מתנהג איתם, על הדרך. זוכר מה הייתה, אבל אנשים שמסרו נפש כמו שצריך, קדוש ברוך הוא מסר להם את הנפש, באותו, מבשרי, איך זה אלוקה. מהבשר אתה רואה מה זה הקדוש ברוך הוא. מבשרי איך זה אלוקה, מהבשר של האדם. אבל שם טוב אומר, השם צריכה, הקדוש ברוך הוא כמו צל. אתה מוזיז את היד, הצל זז, אתה זז, הצל זז. קדוש ברוך הוא כמו צל עם האדם, השם צריכה ליד ממך. נו צדיקים, יש עוד הרבה, רק צריכים שתיתנו לנו כוח ולהיר. נורא, רצינו לשאול. חדשים. בעניין דוד המלך, ראינו ספר מדרש של יהוא כותב, כמו שדוד המלך אומר בתהילים, כי חילצת נפשי ממוות, דוד המלך פוחד, מה הוא פוחד? אשיר על השם כי גמל עליי. אדם שחוטא משתי, בא בגלגול בגמל. אומר הקדוש ברוך הוא שהצלת אותי, לא לחזור בגלגול בגמל. אשיר על השם כי גמל עליי. אשיר על השם כי גמל עליי. זה אדם לא יודע על כל דבר גלגול. אדם שמשכב זכר בכיפות, אדם דברים מפחידים. מי שיקר רמה מפן הוא יפחד, מי שיקר רמה מפן הוא יפחד, יפחד. אמרנו את זה השבועות האחרונים כמה פעמים. יש מחלוקת בגמרא. האם מותר לשתי גברים לישון במיטה אחת? מה גם אחד אומר, אסור, יצר הרע. תנא קמא אומרים, מותר. למה? כי לא נחשדו ישראל בעריות. תראו כמה הדור הזה, תראו כמה חכמים אומרים,
שזה לא מציאותי, גם אם יהיה דור שיהיה כזה, ודור הבא זה לא יהיה כזה, אז בשביל זה אני שומע את התורה. הגמרא אומרת, הנקם אומרים, לא נחשדו ישראל באריות, נקודה, לא יעזור כלום לאף אחד. לא נחשדו ישראל באריות, זהו, לא יעזור. אז זה דור כך, דור כך, לא נחשדו ישראל באריות. רבי יוסף, אין כמו התורה הקדושה, אי אפשר להבין, אין מחשבה, תפיסה בכלל, אי אפשר להבין את התורה הקדושה. זאת אומרת, רצינו לשאול, כי רבי שם אומר שדוד המלך אומר, אחרי הפסוק, תלך לפני השם בארצות החיים. אז הוא אומר, למה דוד המלך ביקש את זה? כי היה את החטא של ירובעם בן נבט, שהקדוש ברוך הוא תפס בו בבגד, אמר, אני ואתה ובן ישי מהלכים בגן עדן. אז דוד המלך ביקש מהקדוש ברוך הוא, כביכול, כמו ראה ברוח קודשו, שיהיה את הנקודה הזאת. הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אל תבייש אותי שאני אצטרך ללכת אחרי ירובעם, אלא את ההליכה לפני השם בארצות החיים. אז שאלנו, כביכול, מה דוד המלך פוחד? כי כל העניין, כמו שמראינו ברבינו פירש, כל העניין של ירובעם ודוד, זה היה מי עושה תשובה לפני מי. והוא בעצמו גם ככה שם מפרש. אז מה דוד המלך פוחד? כביכול, מה היה על מול? רבי דוד, רבי שמעון זה יסוד אחר. אנחנו, הזמן הכי קדוש שהיה לנו השנה, שהרגשנו דבקות והרגשנו הערה מהקדוש ברוך הוא, זה היה בשובבים. ואז כתבנו את הספר שפכי כמים, וב-120, כשאני אלך בפני הקדוש ברוך הוא, להחזיק הספר הזה, זה הספר ש... כל כולו, כל מילה קדושה וכל מילה היא במשמעות עצומה. באחד ממוצאי שבת כתבנו, כתוב שכל יהודי מתנשא 10 ניסיונות קיומיים. מאברהם אבינו שהתנשא 10 ניסיונות קיומיים, כל יהודי בחיים חייב לעבור 10 ניסיונות קיומיים. אני, אתה, הוא, מה זה ניסיון קיומי? פתאום בחיים הכל נסגר לך. אתה הולך ימין סגור, שמאל סגור, ישר סגור. כמו שאברהם אבינו בעקדת יצחק, וירא את המקום מרחוק, הוא רואה את המקום מרחוק, קשה. והאלוקים ניסה את אברהם, מידת הדין ניסתה את אברהם. זה היה קשה, מידת הדין. כל יהודי עובר 10 ניסיונות קשים מאוד בחיים, שכל ניסיון הוא בלתי אפשרי לעמוד בו, צריך סייעתא דשמיא לעבור אותו. ואם אדם עובר אותו, אז הוא עולה עוד דרגה בחיים. לא עובר אותו, תמיד נשאר חלום שנשבר או שהוא שבור. אבל אדם שעבר ניסיון קיומי, הוא עולה עוד דרגה. ועוד ניסיון קיומי, עוד דרגה. ועוד ניסיון קיומי, עוד דרגה. 10 ניסיונות קיומיים. והמדרש אומר, משל הדבר למר דומה, למלך שהיה לו אישה, התחתן נולד ילד. אחרי שנולד ילד, התגרש. התחתן פעם שנייה, נולד ילד. נולד ילד, התגרש. התחתן פעם שלישית, נולד ילד. התגרש 10 פעמים. 10 ילדים גדלו, אמרו לו, אבא, תפסיק להתגרש מהאימא. נדר מהם, תפסיק להתגרש. אותו דבר אברהם אבינו. השם ניסה אותו 10 ניסיונות. 10 ניסיונות קיומיים. בניסיון של עקדת יצחק אמר לקדוש ברוך הוא, זהו יותר, אל תנסה אותי. אחר כך אנחנו רואים ששרה אמנו נפטרה, אז זה גם ניסיון. אבל לא, זה ניסיון יומיומי. אדם יכול לקרוא לו אסון גדול, אבל בלי זה ניסיון יומי. ואדם יכול לקרוא לו זבוב, וזה בשבילו ניסיון קיומי. היה אצלנו פעם איזה אדם עשיר עצום. הוא היה בוכה, בוכה, אמרנו, מה אתה בוכה? יש לך בניינים בניו יורק, מיליארד, מה אתה בוכה? הוא אומר, כל רגע אני רוצה לשטוף את הידיים. אמר, אל תשטוף. הוא אומר, אני לא יכול. ניסיון קיומי. בשבילו ניסיון קיומי, לפעמים ניסיון קיומי זה לאדם שהוא לא יכול לראות את זה. לא, זה ניסיון קיומי, יכול למות מזה. ניסיון קיומי. ולפעמים בן אדם ניסיון קיומי שהוא, החיים שלו לקחו לו את הבית ולקחו לו את החיים, ונרסו לו החיים ויש לו סרטן ויש לו הכל, וזה ניסיון קיומי. כל אחד, איך הניסיון קיומי שלו. וזה 10 ניסיונות קיומיים שכל יהודי חייב לעבור. ויש ניסיונות יומיומיים. לא תגנוב, לא תשקר, לא תפגע, לא לשומרה, לא כך, לא כך, זה ניסיונות קיומיים. ניסיון קיומי שמה שאתה עושה, הכל סגור, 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 אתה מרגיש פרנסה סגורה, זה סגור, זה סגור, זה ניסיון קיומי. ולפעמים ניסיון קיומי יכול לקחת 63 שנים ניסיון אחד קיומי. ממי לומדים את זה? מאברהם אבינו, שלך לך מארצך, זה לקח 63 שנים. ולפעמים אדם יכול לעבור ניסיון קיומי בתוך ניסיון קיומי. עשית לעבדך נס, נתנוסס, ניסיון בתוך ניסיון. אדם יכול לעבור שתי ניסיונות קיומיים בבת אחת. ומה אנחנו מוצאים? זה אברהם אבינו 10 ניסיונות קיומיים. אנחנו מוצאים אצל דוד המלך, שדוד המלך אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה אומרים אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב? למה לא אומרים אלוקי דוד? אמר לו קדוש ברוך הוא, כי אתה לא התנסית. אמר לקדוש ברוך
הוא תבחן אותי ותנסה אותי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא תעמוד בזה. אמר לו, תבחן אותי. הקדוש ברוך הוא הביא לו את הסיפור של אשת אוריה החיתי, ודוד המלך נכשל. והגמרא אומרת, כל אומר דוד, חטאי אינו טועה, אבל צריך לקשור קושייה. דוד המלך אומר בתהילים, וליבי חלל בקרבי. מה זה ליבי חלל בקרבי? דוד המלך מעיד על עצמו שאין לו יצר הרע. ואם אין לו יצר הרע, איך הוא עבר את אותו ניסיון של אשת אוריה החיתי? הרי הוא מעיד על עצמו שליבי חלל בקרבי. אלא חשבנו לומר פה יסוד עצום. דוד המלך אמר, יש 10 ניסיונות קיומים מיהודי. אני רוצה לשבור את התקרה הזאת. אני רוצה שיהיה 11 ניסיונות קיומים. 11 ניסיונות קיומים, ואנחנו עם 10 בקושי יכולים לעמוד. ואם הוא היה מביא 11, איפה היינו עושים? אז הקדוש ברוך הוא מכתחילה אומר לו, אתה לא יכול לעמוד בזה ולא יעזור לך, אתה לא יכול לעמוד בזה. וכמו שכתוב ברמחזקאל אבן שטיין, שזה היה כמו ציפור של יצר הרע, שאם היו זורקים חץ, היה אפשר לפגוע בחץ הזה של היצר הרע שברכתי את דוד המלך. אז מה אנחנו רואים פה? דוד המלך, ליבו חלל וקרבו, לא היה לו יצר הרע. כל אומר דוד חטא, אין לו לחטא. אין לו לטועל. הניסיון שדוד עבר, הוא היה ניסיון 11, לא שכלי, לא בתוך המגוון של ה10 ניסיונות, וכל מה שדוד עשה, הוא ניסה לשבור ולהעלות את זה ל-11 ניסיונות, ובזה להביא את הגאולה ובזה להביא את המשיח. עכשיו, ירבעם בן נבט, שהוא היה תלמיד חכם, הגמרא אומרת, כל גדולי ישראל היו כקליפת השום לפניו. מה זה כקליפת השום? קליפת השום, שום, בלי קליפה הוא לא שווה כלום, מתקל. וכך כתוב בהלכה שאסור לאכול שום, שעבר עליו לילה במקרר. למה? כי נהיה בו משהו לא טוב. וצריך שאו שיחתכו אותו, שישימו בו מלח, כמו ביצה, אסור שביצה תהיה מבושלת, אם לא שמו במלח או משהו, כי זה נהיה דבר לא טוב. אז ירבעם בן נבט, כל חמי ישראל היו כקליפת השום. הוא היה טוב רק אם יש לו קליפה של גדולי ישראל. אז דוד המלך אומר, אני לא רוצה להיות אחריו, אני רוצה ניסיון 11 קדימה, הוא רוצה בניסיון 10 אחורה, אני לא רוצה להיות שם. מי רוצה צדיקים לומר עוד דבר? הרב, חשבנו אולי על העניין של ניסוח המים של יצחק, שבו של יצחק אבינו המלאכים בכו, ראו אותו נעקד ובכו. איך היה העולם בלי הריח? חשבנו על זה שדווקא הוא בדין שיחזרו המים בניסוח, יחזרו המים לשמיים דרכו. המלאכים הורידו עליו דמעות, הורידו אותם לארץ אליו, ודווקא הוא בדין שיחזיר את המים לדרך המזבח. אז נחזור לשאלה ששאלנו, רבי הקדוש רבי יהודה הנשיא, שהיה קודש קודשים, רבי יהודה הנשיא יום אחד הלך ברחוב, פתאום בא אליו כבשה, בהמה, לשחיטה, ואמר לו, תציל אותי, רוצים לשחוט אותי. אמר רבי הקדוש, לקח נוצרת, מה? קודש ברוך הוא בא אותך לשחיטה, לכי תשחטי. הגמרא אומרת, נענש רבי הקדוש, 13 שנים, כאבי בטן וכאבי שיניים, הוא היה צועק ובוכה מכאבים. עד שיום אחד הפועלת שלו, בבית ראתה עכבר, רצתה להרוג אותו, אמר לה, תרחמי עליו, אל תרגיע אותו, וחמה מקום עשה. ואז עבר לו הכאבים. מה בעיה? במה נברתה לשחיטה? בשחיטה זה נשמה ששוחטים, מברכים על השחיטה, אוכלים את הבשר, עושים את זה בסעודת שבת, מתקנים את הנשמות. נו, מה בעיה? רבי עשה מה שצריך לעשות. אז כל במה שרבי ילך ברחוב ותרוץ אחרי רבי, רבי שמור עליה. מה רבי עשה? מה רבי עשה? אלא לומדים פה יסוד עצום. מתי שמישהו דופק לך בדלת, אומר לך, יש לי צרה, תעזור לי, אתה חייב לעזור לי. לא משנה חיה, בהמה, בן אדם רע, בן אדם טוב, מי שרוצה ממך עזרה, אל תסגור לדלת, אל תנעל דלת בפני רבים. ורבי הקדוש היה גדול והיה קודש קודשים, בא אליו בהמה ואומרת לו, תרחם עליי, אני צריך לרחם. היא באה תחת קורתך, תרחם. אותו דבר עם ישראל בסוכות, אחרי ראש השנה, אחרי יום כיפור, לא יודעים מה תכתב עלינו. מה אנחנו אומרים? באים לסוכה, השם עכשיו אני אוכל אצלך, תשמור עלינו. לכן הולכים לסוכה. כמו הבהמה שרבי נענש על זה, באים לסוכה, הקדוש ברוך עכשיו אתה תשמור עלינו. אנחנו מתחבאים פה בסוכה, אתה תשמור עלינו, אחר כך נצא מפה, אבל אנחנו כבר היינו בסוכה, עכשיו תשמור עלינו אתה. מי רוצה צדיקים לומר עוד משהו? הרב אמר שגלות נמצא... צחי הצדיק. הרב אמר
רבי צחי, תפסיק לקרוא, ואיך בברית קראו לך? צחי יצחק. אז צחי, לפעם בחודש תעלה לתורה שיקרו לך צחי יצחק. ובכתובה איך כתוב? צחי יצחק. זה שם אחד או שתיים? אתם אומרים שתי דברים בתשובה אחת. שם אחד, אז קראו לך צחי יצחק. צריכים לקרוא לך צחי יצחק. או צחי יצחק, דמי קרא צחי. ואם צחי, אז צחי. ואם צחי יצחק, אז צחי יצחק. צריכים להקפיד מאוד. מי שקוראים לו שם, הרבה פעמים אנשים מגיעים לפרנסה, לבעיות בשלום בית, לילדים, לכל, בגלל כתובה. כתובה צריכה להיות איך שקוראים לאדם. יעקב דמתקרא ינקי, דוד דמתקרא דיוויד, דוד, אם זה לא כמו בכתובה ולא כמו שזה אחר כך יכול להיות לאדם, בעיות כתובה שחל בפסול זה בעיה גדולה. צריכים, קוראים לך צחי יצחק, צחי יצחק. קוראים לך צחי יצחק, דמי קרי צחי, צחי יצחק, דמי קרי צחי. אדם צריך להקפיד בשם, השם של האדם. אוי ואבוי, השם של האדם זה הכוח של האדם, הכוח של האדם זה השם של האדם. וצריך לדעת כל אנשים שואלים הרב, איך נקרא לילד? מה אנחנו אליהו הנביא, מאיפה אנחנו נקרא? יש שמות שלא קוראים. מתן זה שם שלא קוראים. זה שם של עבודה זרה, מתן. שם ישמור, לא רוצים לדבר על שם הזה. נמרוד, לא קוראים. כמה פעמים היינו סנדק, אמרו לקרוא שמו בישראל נמרוד, עשינו לעצמנו לא שומעים, ואמרנו אברהם. אבא צועק נמרוד, אברהם. נקרא לילד נמרוד. נקרא, אנחנו נשאר בברית, נקראו לילד נמרוד. מה נמרוד היה? הוא היה, מי היה הראשון שעשה ספורט בחיים? נמרוד. הוא התחיל לעשות ספורט בחיים, תסתכלו שם בבלטורים וברשי, הוא הראשון שהיה גיבור חי לפני השם מה, התחיל לעשות ספורט בחיים. נמרוד לא קוראים, שם לילית לא קוראים. שאר השמות, כן, רבי יעקב אבוחציר אומר ששם שנגמר של אישה בהי, זה אישה שיש לה פריה וריביה ויולדת ילדים, שפרה ופועה, שמות טובים, שמות כך, שמות... טוב, אבל שמות זה הרב, אנחנו זוכרים שהיינו בישיבה באשדוד, היו באים אלפים, והיו באים כל מיני אנשים, כל מיני עדות, והיו אומרים לנו, אף תפתח לנו בתהילים. מה נפתח בתהילים? מה? מה זה תפתח? היו חושבים, פותחים בתהילים, ואלוקים אומר תשובה. תמים תהיה עם השם אלוקיך. אדם צריך להיות תמים עם השם. אדם צריך להתפלל השם, קבל השם, כמו שמסופר רב לוי יצחק מברדיצ'ב, שאיזה יום כיפור אחד הוא בא ואמר לכל העיר, מי שרוצה להיוושע בשנה ביום כיפור צריך לתת לי 100,000 דולר. כולם הלכו, יבוא כסף, הגיעו לו. פתאום הייתה איזה אלמנה, לא הצליחה להשיג 100,000 דולר. רצה, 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 ורב לוי יצחק מברדיצ'ב עומד בדלת, אומר, מי שלא מביא 100,000 דולר, אין לו ברכה השנה. כל העיר, כולם מלחמה, אוספים כסף, מביאים 100,000 דולר, אנחנו מביאים 100,000 דולר, משהו הרבה של אותו זמן. האלמנה רצה מכרה את כל הזהב, הכל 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 הכל. בא לרב לוי יצחק מברדיצ'ב, אמר לו, השגתי חצי, אל תברך אותי, תברך את הילד שלי התינוק. אמר לה, אי אפשר, צריך 100,000 דולר. כבר יום כיפור, יום כיפור, יום מדהים, כל נדרה. הוא אמר לה, אי אפשר. היא אמרה, טוב, התחילה לבכות, אמר, אל תברך, אני אברך אותו. רב לוי התחיל לבכות, אמר, זה מה שרציתי לשמוע. אל תברכי את הבן שלך. הכוח של יהודי להתפלל הוא יותר מכוח מכל דבר בעולם. אמר לה, זה מה שרציתי לשמוע. לא רציתי לשמוע, הנה כך כך, אלא שיהודי יתפלל מעצמו לקדוש ברוך הוא, שהיהודי ישבור את הלב שלו, יבקש מהקדוש ברוך הוא, אבא תיתן לי, אבא חסר לי. אדם צריך לדבר, אדם צריך לקיים דיאלוג עם הקדוש ברוך הוא. כן, צריך את הצדיק צינור, שיהיה צינור לעלות, דברים שאתה לא יודע לעלות, שיהיה עורך דין בינך לבין הקדוש ברוך הוא, אבל יש דברים שאתה צריך לצעוק אותם ולפקוט אותם ולבקש אותם, לעשות דיאלוג עם הקדוש ברוך הוא. לדבר, לבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יש לי איתך ככה וככה, ותעשה לי ככה וככה, ואני אעשה ככה וככה, ונשבעתי ואקיים, מה שנשבעת תקיים. מה
האמנתי כי אדבר, אני עניתי מאוד. אני האמנתי? האמנתי כי אדבר, אני עניתי מאוד. אומר רבי שלמה שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא ומאמין שהוא יענה לו, והוא מדבר בכוונה שהקדוש ברוך הוא יענה לו, יענה לו. מתי שאדם יש לו אמונה חזקה בקדוש ברוך הוא, ואמונה חזקה ביותר, ואמונה שלו גדולה בכל הכוח, הקדוש ברוך הוא נותן לו סייעתא דשמיא גדולה. אבל מתי שאדם מתחיל, והוא חושב אולי כן, אולי לא, כמו שכתוב בבן איש חי, יש בבן איש חי סיפור, גמרא מפחידה. הבן איש חי מביא שלוש דרגות באמונה בקדוש ברוך הוא. הבן איש חי אומר, דרגה ראשונה, זה דרגה של רבי אברהם גלנטי. רבי אברהם גלנטי בזמן שלו גזרו גזרה שלא ירד גשם שנה, שאם לא ירד גשם עד מחר בלילה, כל היהודים יעשו להם ויעשו להם ויעשו להם. רבי אברהם גלנטי קם, אמר לכל הקהילה, אחים הקרש של שמעון הצדיק, וכולם לבוא עם מעילים, מטריות, צעיפים, ברגליים, איך קוראים לזה? הולכים לשמעון הצדיק. וחם, תמוז, חירת גשם. הולכים, שוטר שפוגש את רבי אברהם גלנטי, אומר לו, מה זה? הוא אומר, אחי מתקרב, חירת גשם. שוטר אומר, אתה משוגע, נתן לו סתירה. הלכו, התפללו, בכו, מתי שחזו ירד גשם. אומר, הבן איש חי, זה אמונה מוחלטת והקדוש ברוך הוא, שאדם אין עוד מלבדו. ויש אמונה שנייה. הבת של רבי חנינא בן דוסא, יום אחד הייתה לה שכנה, שהשכנה הזאת הייתה רבה איתה. השכנה אמרה לה, את כל יום שישי שמה עצים בתנור, כמו שאת עופה לחם, ובכלל אין לחם, סתם את שמה שיצא שם, שיחשבו שיש לחם. וזה באמת ככה היה. והיא אמרה לה, לא נכון, כן נכון, כן. אמרה, בוא ניכנס למטבח, אני אראה לך שאין לך לחם, שסתם את מחממת עצים. נכנסו לתוך הבית, הבת של בחנה לבוסה התביישה באחר החדר השני, פחדה שבאמת יש רק עצים. השכנה נכנסה, מוצאת לחם. הוא אומר, הבן איש חי, היה לה אמונה, אבל אמונה פחות, כי ברחה לחדר, היא לא אמינה להיכנס לראות את הלחם. ויש אנשים שאומרים, אני מאמין, עושה צדקה, יהיה טוב, יהיה, לא יהיה, מה אני אעשה? זה אמונה גרועה ביותר. אדם צריך להאמין בקדוש ברוך הוא אמונה שלמה, שאני הולך מטריה, ואני הולך מבגדים, ואני מתפלל לקדוש ברוך הוא, ואם אני מתפלל, וזה צריך להיות, זה יהיה, וזה יהיה הטוב ביותר. ככה צריך להיות אמונה של יהודי. איפה צדיק אתם לומדים? בירושלים. ומה עושים פה? בלבנים, באנו לבקר את המשפחה. ההורים גרים פה. כן. איפה יעקב חדד? זה בן של שרון, שרון עשה אצלו שיעור. שרון? שי. לפני חודשיים. משפחה רמה. אני שמח לראות אתכם צדיק. דיברנו שם בשיעור על חמש דרגות באמונה בקדוש ברוך הוא. אתם זוכרים? חמש דרגות. מהספר שיפרי כמיים. חמש דרגות. יכולים דרגה ועוד דרגה. ופתאום אדם עשה רק שלוש דרגות, יש לו הצלחה. וההצלחה הזאת היא לשלם על שלוש דרגות, ואחר כך לשלם על רשעים על פניו ליד בדם. בבית של המשפחה היקרה שלכם. כן צדיק. תביאו יעקב חדד. שיעור בלי יעקב חדד חסר יעלון. אנחנו יודעים שיש הרבה דרכים בלעבוד את השם, בעבודת השם. לפעמים גם השקפות הן אחד נגד השני, שאחד אומר זה רצון השם, אחד אומר שזה הפך רצון השם. האם שמשיח יגיע באמת יתגלה דרך בעבודת השם אחד, או שעוד יהיה... ידעו, בני ישראל יצאו מצרים 12 שבטים. כל שבט ראובן היה מים בין ראובן לשמעון. המים היו שקופים. בין שמעון ללוי המים היו שקופים. בין לוי ליהודה המים היו שקופים. כל מקום המים היו שקופים. למה? כולנו אחים, אבל כולנו צריכים להסתכל אחד על השני, לדאוג אחד לשני. עכשיו, כל אדם, הנפש שלו קשורה לאיזה עבודת השם של צדיק. הרבה פעמים אדם מתלהב מאיזה צדיק, ובאמת הוא לא קשור אליו, רק קשור מההתלהבות שלו. ענה לו יפה, חיבד אותו, אבל הוא לא קשור לעבודת השם שלו. אז הוא נמצא באיזשהו בלבול, עליות וירידות, למעלה, למטה.
כי הוא, הרב אמר לו, אתה צדיק, אתה יפה, אתה חכם, הוא שמע חידוש יפה, טוב מאוד, אז הוא, גם הוא עלה להגלה של אותו צדיק. והרבה פעמים, זה לא עבודת השם שלך. אתה בכלל בשבט לוי, ואתה נכנס לשבט שמעון, כי שבט שמעון אמרו לך, בוא יפה, תאכל, יש ארוחת צהריים יפה ותאכל. כל בן אדם צריך למצוא מעשות של עבודת השם שלו, ויש שורש של עבודת השם שלו, ולהידבק לשורש של עבודת השם שלו, ושם ללכת בכל הכוח, וללכת עם זה עד הסוף. וכתוב בספרים הקדושים, שבדורות האחרונים, אין 12 שבטים, אלא יש 13. והדרך ה-13 היא דרך של רבנו ארי הקדוש. שמי שלא מוצא את עצמו בראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, יש את דרך ה-13. מתי שמשיח יבוא, ותמלא הארץ דעה את השם, והכל יהיה עולם אחר. אבל בשביל לבנות את היהדות, בשביל לבנות את התורה, הכל יש מחלוקת. יש משנה אחת בתורה שאינה מחלוקת. איזהו מקומה של זבחים, זה המשנה היחידה שאינה מחלוקת. אין דבר בתורה שאינה מחלוקת, אין דבר. אפילו באושפיזין. מתי יש פיזה של משה, מתי יש פיזה של אהרון. באושפיזין יש מחלוקת. מחלוקת למה? כי מתי ששתי דברים, אחד נגד השני, זה הולך ועולה. כמו אופניים. אתה פדל אחד קדימה, אחד הולך אחורה. אתה דוחף אחד קדימה, אחד הולך אחורה. מתי שמתווכחים בתורה, רק עולים ומתעלים. ויש דברים שאסור להתווכח עליהם. למשל הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש לפני כמה מאות שנים, זה היה המוקצה מחמת מיוס בעולם. מתי שמצאו את הזוהר הקדוש רבי יצחק דליו, כל גדולי ישראל אמרו, אסור להוציא את הזוהר הקדוש. אמרו, מה בעלי בתים כאילו בזוהר? מה יעשו בזוהר? בשביל מה ימלו זוהר? והיו קבוצה קטנה של אנשים שנלחמו ואמרו, הזוהר, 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 והנה, אם לא היה זוהר, אוי ואבוי לעולם, מה יקורה בעולם? אז אותו קבוצה של קצת אנשים שנלחמו בזוהר, הם הצילו את העולם, בלי הזוהר, הזוהר זה אור, אור המזיר של העולם. וככה בלי סוף דברים, עוד דברים, ועוד דברים, עוד דברים, שהיו נראים שרק קצת אומרים וכולם אומרים, לא, ובסוף זה היה אור של העולם. רבי נחמן היה הילולה שלו לפני כמה זמן. אחד האנשים הסנים בעולם, היה הולך ברחוב, היו זורקים עליו אבנים. ובסוף מה? הוא יהיה אור עצום בעולם. הבעל שם טוב. אור עצום בעולם. רבי נחמן אומר, יש מים. ומתי שיש רוח הולך נגד המים, הגל עולה גבוה. דוד המלך, כל ספר תהילים, מלחמה פה, מלחמה פה, היא מחשימה, היא מחשימה, מנשי דמים, היא מעריך צויה מהם, כל הספר תהילים כללות. כן? מישהו קרא פעם תהילים? חצי מספר תהילים כללות. לא יחצו ימיהם, אנשי דמים ממרמה, כך, ואני אפתח בך, כך, מלחמות. המלחמות האלה בנו, עלו, עשו. המלחמות האלה בנו לדורי דורות. מתי שיבוא המשיח? ותמלא הארץ דעה את השם. כל העולם יהיה מחשבה אחרת, עולם אחר, דעה אחרת. עכשיו אנחנו במלחמה לתקן. הרי מאיפה התחיל כל הבלבול של העולם? לא היה בלבול בעולם. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם נקי. אדם אכל מעץ הדעת, נהיה לו דעת, נהיה דעת, מה זה דעת? בעיות. מה זה דעת? כמה שאדם יותר חכם יותר בעייתי. מה זה שנת השמיטה? שנת השמיטה אין לנו דעת, זה הפקר. וכתוב בספרים הקדושים שאדם גם צריך בחיים שלו, אפילו פה באמריקה, לעשות שנת השמיטה. איזה שעה, שעתיים ביום, העסק שלי כמו הפקר, אני לא חושב עליו יותר מדי. ובחוץ לארץ יש שמיטת כספים. אפילו שיש פוסבול של רבי, של הלל הזקן, לעשות פוסבול בשביל תקנת הלווים, שאנשים ילוו כספים, אבל כל המציאות של שמיטה זה עד היום. דאורייתא דרבנן, שמיטה, מה זה שמיטה? שנת שביעית, הכל הפקר. אז הכל הפקר גם בעסקים, קצת תשחרר לשם. תשחרר לשם, תשחרר לקדוש ברוך הוא קצת. אתה רוצה להיות בקונטרול, הכל, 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 לא טוב, תשחרר קצת לקדוש ברוך הוא. מי רוצה צדיקים? מה שער ביוסף? כמה? עד קצת. ואחרי זה נקרא מהר ספר דברים. מי רוצה עוד? תגיד משהו על השמות. כי הוא לא יודע שאנחנו אוהבים אתכם. וגם אתכם. יש לנו תמונה בטלפון.
יושבים ביחד. נזכרתי בעניין של השמות, יש יהודי שאבא שלו קרא לו חברון כששחררו את חברון. סיפרו את זה לפני מנחם מגור, אמר, תראה את זה מאז שלא שחררו את קלקיליה. ידעו שכל הדבר של השמות זה מפחיד. רבי מאיר אבוחצירא היה פוחד משמות, והיה אומר שאיש אחד בקי בשמות בדור שלו, היה אומר הרב מרדכי אליהו. שמות זה פחד, פחד, פחד שמות, פחד. שם ישמור איזה שם, שכבר אולי, ודאי 10 אנשים צעירים בגיל הזה, ראים איך הם נפטרים. ושמות שהם, שאדם יתרחק ממנו. וגם על אדם, אסור לקרוא, נאמר לאדם, מקפידים לו לקרוא על השם של ה... של היבץ ושל ה... רבי נתן מהבישיץ. אפילו מקפידים לו לשים אותם בספרי אחד על השם. אפילו שאומרים שהם עשו שלום בשנה, כי הם היו בספרי מחלוקת בעולם הזה. למשל, אדם יש לו חם ואבא, שהיו רבים, אל תקרא לבן שלך על השם החם ואבא, כי הם היו רבים, אז הילד הזה יריב עם הראש שלו כל הזמן. יהיה מתוסבך עם עצמו. לא קוראים על שתי אויבים בחיים. אתה קורא, אדם מסבך את הילד שלו, אדם מסבך את החיים שלו. אדם קראו לו שמישהו שנפטר צעיר והיה לו איסורים, אז האדם הזה ממשיך את האיסורים של האדם שנפטר צעיר וממשיך את הבעיות. לא עשית בזה שום טוב לילד שלך. אדם צריך להיזהר, השם של האדם, רבי מאיר היה מקפיד בשמות, כעם, כמרה, כמרה עם רבי מאיר, שלחו חכמים לאיזה אדם לעשות שבת, וכולם ראו אותו עם זקן גדול, צדיק, מתפלל, החכמים אמרו, יש צדיק, יש לו זקן גדול, נתנו לו את כל הכסף שאסרו שישמור להם. רבי מאיר לקח את הכסף לבית קברות, קבר אותו שם. מוצאי שבת באו לאותו אדם, אמרו לו, איפה הכסף? אמר להם, איזה כסף? נתתם לי כלום. אמרו לו, כל הזקן הזה ואתה שקרן כל כך גדול? אמר להם, כן, נתתם לי כלום. אמרו לרבי מאיר, איך ידעת לו לתת להם? אמר להם רבי מאיר, כי קראו לו קדר, וכתוב בתהילים, כי עם קדר, עם הפכפך, הוא הפכפך. חכמים אמרו, איך נשיג את הכסף של הצדקות? הלכו, הסתכלו, מה הוא אכל, ראו שהוא לא עושה מים אחרונים, ראו שהוא אכל איזה אוף או משהו, הלכו לאשתו, אמרו לה, בעלך אמר שתחזירי לנו את הכסף. היא אמרה, אולי אתם משקרים? הוא אמר, הוא אמר להגיד לך שהוא אכל אוף. הוא אמר, כן, נחזירה את הכסף. רבי מאיר היה מקפיד בגלל מים אחרונים. רבי מאיר היה מקפיד בשמות, מקפיד, מקפיד, אדם צריך להקפיד בשמות. להקפיד בשמות, אדם שלא מקפיד בשמות זה... ויש אנשים שקוראים לילדים, אנחנו מכירים אדם, קוראים לו יעקב, שמעון, דוד, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, תעזוב את הילד שלך, הוא לא משאית שלוקח על עצמו אלף שמות. צריך לחשוב על הגביים במתכנסת, זה לא עלייה. אנשים חושבים ששמים על הילד 20 שמות, 30 שמות. איזה אדם קרא לעצמו יושיהו, יוסף, פינטו, אבוחצירא, יעקב, לא יודע, תעזוב את הילד שלך, מה אתה מסבך אותו? יש איזה מישהו קרא לילד שלו רבי חייה, רבסי, רבשי, והם ילד הולך לחדר, יקרו לו רבח, רבסי, רב חייה, רבי טרפון, תעזוב את הילד שלך. אנשים תקרא, גם שמות של מלאכים, רק כמה שמות של מלאכים התירו לקרוא, מיכאל, גבריאל, למה? כי כל פעם שם חדש, עכשיו אדם ירצה לקרוא לבן שלו צוריאל או שמות כאלה. אז כל פעם שקוראים למלאך, המלאך, מה? השמות שהמלאכים התרגלו, מיכאל, גבריאל, אז המלאך כבר רגיל בשמיים שקוראים את זה. אבל שמות חדשים של מלאכים לא קוראים. גם שמות שקוראים לגבר ונשא אותו שם, אריאלה או כל מיני כאלה, יש שמות שלא טוב לקרוא. כל הדבר של שמות צריך להיזהר בשמות האלה. אבל בעיקר, מתן, נמרוד וליבית. אלה שמות קשים. מתן, מתן, מי שקוראים לו מתן יחליף את השם. אנחנו נותנים את צה, אנחנו לא בחיים פעמים בודדות שאיננו שמות. השם הזה, שם ישמור, אחד התלמידים בישיבה, אמרנו להחליף את השם לאח, אחרי כמה ימים עשה תאונה ומת. דברים, אנחנו פוחדים מהשם הזה. פוחדים מהשם הזה מתן. זה שם של עבודה זרה. שם של עבודה זרה קדמון. אתם צדיק, אתם הרופא, כן? ורפו ירפא. למה ורפו ירפא? ורפו.
אלא הרופא מרפא, ואחר כך צריך עוד רפואה לרופא, על הרפואה שהוא ריפא. ואם זה מהקדוש ברוך הוא, זה רפואה אחת. אם זה מרופא, צריך שתי רפואות, רפואה לרפואה. ורפוא ירפא. מפה שניתנה רשות הרופא לרפות, לסבך את האדם. לא אתה צדיק, אתה רפא. אתה רפא אל המלאך איתכם. אני רופא שיניים. יותר גרוע. הגמרא אומרת, כאבי שיניים וכאבי ציפורניים וכאבי קריות זה הכאבים הכי קשים שיש. ידעו שאנחנו אף פעם בחיים היינו צרופי שיניים. כשהיינו ילדים קטנים, בגיל 11 היינו צריכים ללכת לרופא שיניים. רבי מאיר אמר, לעולם לא תלך לרופא שיניים. ואימא שלנו לקחה אותנו לעולם לרופא שיניים, ואף פעם לא היינו יוצא רופא שיניים. לא יודעים לנו. פחדנו. אנחנו כמה ששכליים פחדנים. דברים של... אצלנו שכל הוא חזק מאוד בכל דבר. אבל דברים של אמונת חכמים, יש לנו פחד ואימה. פחד ואימה, פחד ואימה. דברים של אמונת חכמים, תדעו, אין דבר שצדיק אומר שלא מתקיים. לפעמים זה לוקח שנה, 10 שנים, 20 שנה. כל מה שצדיק אומר בסוף זה מתקיים. לא עוזר כלום, לא עוזר כלום. לא עוזר כלום. אדם, מה שצדיק אומר, בסוף זה קורה. צריכים לקרוא שמות יהודים, זה... בני ישראל יגלו במצרים שלא שינו שמם, לשונם ומרגישם. יהודי צריך לקרוא לעצמו שם יהודי. בשמך יקראוך, בכוסך ישיבוך, ואת שלך יתנו לך. יהודי צריך שיקראו לו שם יהודי. אנחנו יהודים, צריכים לקרוא להם שם יהודי. אנחנו לא מבינים שם של גויים. לא מבינים שם של גויים. יהודי צריך לקרוא לו שם של יהודי. שם של יהודי, על שם מה קוראים לו? אז יהודי צריך שיקראו לו שם של יהודי. אנחנו לא מקבלים שמות של גויים. בעבודה כך, כך. לא נכון. יש, יש, יש ב... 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 משה פיינשטיין שואל שאלה. אם אדם הולך לעבודה ואומרים לו, אתה יכול לעבוד בעבודה רק אם לא תלבש כיפה. ומשה פיינשטיין אומר, אל תלך לעבודה. תאבד את העבודה. הוא אומר, כי אין מציאות, תגיד לך לא תלבש כיפה. ואם לא אמרו לך כלום, אולי כן. אבל אם אמרו לך זה תנאי, אל תלך לעבודה. כמו שהגמרא אומרת, אם בזמן שהגויים אומרים ללבוש אפילו חוט בנעל אדום, מוסרים נפש, מתים ולא מחליפים חוט אדום. תדעו, היהודים שמעו, תראו החסידים, אשכנזים שבאו מאירופה, שמעו את הכובע, את החליפה, שמעו את הדברים. אנשים שבאו ממרוקו וכשהם כך, באו, בלבלו אותם, נגישו אותם כך, כך, פירקו אותם. אנשים ששמעו על, על המסורת, זה נשמר אצלם חזק. אדם שאתה מתחיל להרער אצלו את המסורת, את, את היסודות שלא שוברים אותם, זה... היום, היום תדעו שבדורות הקודמים המון דברים שהיום הם מעיקר הדינוסים, הם היו בדיעבד, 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 בדיעבד. אז התירו את זה בדיעבד, לאט לאט זה נהיה לכתחילה, ודור הבא עוד פעם בדיעבד, ואחרי זה דור הבא זה נהיה לכתחילה, וככה פרקו ופרצו את הכל. תימו את כל השמנים. ממש, תימו את כל השמנים. וצדיק צריך להגיד לאנשים, כל שם יהודי. אדם, מה זה חיבוט הקבר? מתי שאדם מת, באים מלאכים. הצדיקים היו דואגים שקבעו אותם בבור עמוק. למה? כי מתי שאדם מת, באים 4 מלאכים, תופסים אחד יד, יד, רגל, רגל, שואלים אותו, איך קוראים לך? לכן, בעושה שלום ומורם, אומרים כל אחד פסוק, שמגמור בדיע, שמחזדך, מסעדך, תראה איך כל אחד יש לו את הפסוק שלו. ואז המלאכים מתחילים לשאול את האדם, איך קוראים לך? הוא שוכח. מתחילים לחוות אותו בקבר. עד שזה מגיע בגובה שלו. מישהו 1.80 מטר, חופתים אותו 1.80 מטר. מישהו 2 מטר, חופתים אותו 2 מטר. ולכן הצדיקים היו עושים בור עמוק שלא יחבטו אותם הרבה. ואז אדם, מה יגיד המלאך? מייקל, מאיפה המלאך יודע מה זה מייקל? יחבוט אותו יותר חזק. מה יגיד המלאך? מה יגיד המלאך? איך קוראים לו?
רבי יוסף נהג את המלאך, איך קוראים? ואז יחבוט, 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 חבית, חבית, חבית ולהבית. כמו הרבה, חבית, חבית, מה יגיד למלאך, איך קוראים לו? המלאך יודע מה זה מייקל, המלאך לא יודע, המלאכים לא יודעים ארמית, ודאי לא יודעים אנגלית, ודאי לא יודעים שירות אחרות. הם יודעים המלאכים רק עברית, לא יודעים מה שפה אחרת. ולכן הם לא אומרים כל מיני קטעים לתפילה שמלאכים לא מבינים אותם, הם לא יודעים ארמית. ודאי שהמלאכים אין להם כיתת לימוד באנגלית ולא בצרפתית ולא... אתם יודעים שרבי פנחס מקורליץ כתב חודשיים לפני שהוא נפטר שאם היה לו עוד שנתיים לחיות הוא היה משמיד את האומה הצרפתית ואת האומה הרוסית. כך אומר רבי פנחס מקורליץ. אם היה לו עוד שנתיים לחיות הוא היה משמיד את האומה הצרפתית ואת האומה הרוסית. רבי פנחס מקורליץ. מישהו יכול להבין רבי פנחס? האמרה אמת אמר יש בצרפת הכי הרבה יראת שמיים, אבל כל אחד שמגיע לשם משאיר את היראת שמיים שם. רש"י אמר, אדם ש-40 יום, אני לא יודע אם זה אמת, זה אגדה, יש כל מיני אגדות, כן, כן, לא... שאם אדם בצרפת 40 יום ולא חטא, הוא בן עולם לבא. לא יודע אם זה אמת, ככה שמענו אותם. אמת, אמת, לא יודעים. יש הרבה סיפור. יש סיפור על החידה, רבנו החידאיה. שרבנו חידאי הקדוש שלו, הוא היה אוסף כסף בארץ ישראל. ופעם אחת הוא היה בצרפת, ורצו לשלוח לו אישה פריצקה, שתחתי אותו. היא באה דווקא בדלת ואמרה לו עבירה. הוא אמר לה, ביתי, תעשי חבל, עבירה, כמה זה עולה לך לילה? $5, $10, תקחי. ובפנקס של הצדקה לחברון הוא כתב, הלילה שילמתי לאישה לא טובה, כך וכך כסף. איזה צדקות. הוא מספר בספר שלו שהיה פעם הוא הגיע למרוקו. למרוקו יש שם הרבה שקרנים. והוא רצה ללכת והוא יוסף כסף לארץ ישראל. ובא איזה אדם שקוראים לו אברהם והוא כותב את זה. החידה היה... הוא כותב את זה. הוא כותב שבא איזה אדם, שהאדם הזה רצה אוכל, רצה כסף. והחידה היה לו כסף של חברון, של ארץ ישראל. והוא בא אליו ואמר לו, אני אקח אותך לעיר של עשירים גדולים גדולים, זה שמה. בינתיים החידה הולך איתו, שבועיים, הולך, אוכל לכל הדרך, אוכל, אוכל, דגים, בשר, מרבורים, מוסלב ודגים, מגיע לפה, אומר לו, טעיתי, לא, זה שמה עוד שבועיים. לקח אותו עוד פעם שבועיים לשם. הלך איתו עוד פעם שבועיים לשם, אומר לו, עוד פעם טעיתי, לא, זה שבועיים לשם. והחידה מקלל אותו וכותב בספר, הרמאי הזה, אברהם הרמאי השקרן, לקח לי את הכסף של הצדקה של חברון, לקח לי את הכסף של העניים של חברון. החידה היה פחד החידה, פחד ואימה. החידה מספר סיפור, אנשים לא מכירים את הסיפור הזה. החידה מספר שפעם אחת היה איזה אדם שהיה תמיד חכם עצום, שהוא עשה סיום שס. והוא אמר, רק מי שלמד שס בחיים, יבוא לסיום שס הזה. מי שאין לו שס, לא יבוא. כולם באו תלמידי חכמים, שסיום שס, כולם גדולים בתורה, ביראת שמיים. בא איזה אדם פשוט שהיה קורא טיבים. הרב הזה קם, צעק עליו, אתה לא שסיימת שס, תצא מפה, פה זה רק תלמידי חכמים שסיום שס. האיש הזה מסכן, קורא טיבים, איש פשוט יצא. אחרי כמה ימים קראו לאותו רב, אמרו לו, המלך קורא לך. לקחו אותו במרכבה של המלך. לקחו, עלו ארמון. החידה אומר, לקחו אותו לבית דין של מעלה, בארמון, בית דין של מעלה. ובבית דין ישב דוד המלך, ודוד המלך אמר לו, אני ביקשתי מהקדוש ברוך הוא, מי שלומד תהילים כמו שלומד נגעים באוהלות, ואתה בזה.